זה פעם, אני תפס את הפיגוע. אוקיי, רצנו בבקשה, מוכנים? שבוע טוב. לא, כוונה גם, דונית. שבוע טוב לכולם, אנחנו מתחילים חלק ב' מורה נבוכים. אנחנו עושים היום משהו חשוב, כי עברנו תהליך מסוים, שבו הבנו מושגים חדשים בחלק השני של המורה, ודיברנו עליהם כבר. המורה, חלק ב' כזכור, מתחיל בהוכחות לקיום האל של אריסטו, ואז רמב״ם אומר, כדי לדבר על החידוש, והקדמות, הוויכוח הזה, אני אספר לכם על המושגים שכבר דיברנו עליהם, על המלאכים, השכלים הנבדלים, השפע. סיכמנו שבעצם כל הדברים האלה זה בערך אותו דבר, מערך אחד של תיווך נקרא לו רצון, כלל הכוחות הקיימים בין הקיום שלנו כלפי איזשהו משהו אחר, ועד כאן פרק י"ב. פרקים י"ג י"ד שקראנו לאחרונה הם מאוד חשובים. למעשה בפרק י"ג מתחיל הדיון עצמו של קדמות וחידוש. מה הוא, רק למי שישכח, חידוש זה חידוש העולם, בריאה, קדמות זה הרעיון שהעולם היה נצחי, הקיום נצחי. אז כמובן שרמב״ם באופן רשמי רוצה להוכיח את החידוש, והוא פותח את הדיון בפרק י' ג' באופן מאוד תמוע. אני כבר אומר לכם שהוא תמוע, משום שהוא אומר, הדעות אודות החידוש והקדמות הן שלוש. ואז הוא פותח ואומר, הראשונה היא דעת תורתנו, משה. ואז עוברים לדעת אפלטון, שאומר שהיה איזשהו חומר שממנו נוצר הדברים, ואז עוברים לדעת אריסטו, השלישית, שאיתה הוא מתמודד. זאת אומרת, דעת אריסטו מופיעה אחרונה. איך הוא מתאר אותה? אני כבר מזכיר לכם פה בחשד מה, שמעולם זה לא קרה. שהדעה שרמב"ם מתנגד לה מופיעה אחרונה. סתם ככה, הערה מבנית. שזה דבר שהוא מעורר אותנו לחשוב. עוד נגיע, כשנגיע לדיון אחר, פתאום אתם תראו שזה עוד יותר מחשיד אפילו. עוד נחזור לנקודה הזאת. בכל אופן, שלוש עמדות, תורתנו, דעת משה, אפלטון ואריסטו. ואז פרק י' ד' מתחיל רמב"ם בעצם, הוא מבטיח לנו שהוא מתחיל לפרק אחת לאחת את הטענות של הדוגלים בקדמות. כדי לעשות את זה, הוא מציג אותן. הוא מציג שש טענות למעשה בחלק, או שבע טענות בחלק, בפרק י' ד'. אני מזכיר לכם, זה קראנו בפעם הקודמת. הטענות הראשונות הן טענות שארבע ראשונות הן עוסקות בהוכחות מצד הקיום, כלומר מצד הטבע, ההתבוננות בטבע, שהוא נצחי, שהגלגלים זזים, כל הטענות ששמענו אותן, הוא מחלק את זה, אוקיי, לצד הזה. והשלוש טענות האחרונות, שאגב הוא לא אומר שזה טענות של אריסטו, אלא הוא אומר שאלה הטענות של האנשים הדוגלים בשיטת אריסטו. יש פה הבחנה מאוד חשובה. כבר אנחנו מתחילים להבין שאולי רמב״ם רומז לאט לאט שהוא לא כל כך חושב שהוא נגד אריסטו. לאט לאט אנחנו נראה שזה המגמה הולכת וגדלה. זה החל מדרך החמישית, נכון? מהדרך החמישית, כלומר היא לא קרואה בשמה החמישית, כן, כן. אלא עוד דרך. ניצלים, זה יותר לבד. נכון? בי"ד, נכון, בפרק י"ד. זה מאוד חשוב, משום שעוד יחזור לזה, יהיה פרק שבו הוא יטפל רק בשלוש ההוכחות האלה. בסדר? זאת אומרת, איפה אתה מוצא את זה שהוא אמר? הנה כאן? לא, כן. איפה אתה הבנת שזה מה שפרשו את אריסטו ולא אריסטו עצמו? בוודאי. משום שהכותרות של שלושת הדרכים הראשונות, שימו לב, זה איך הוא מפרש. הדרך שנייה שלו. דרך שלישית שלו. של אריסטו. בסדר? ואז פתאום אנחנו מתחילים לראות, יש עוד דרכים שציינו מי שבאו אחריו. שהעסיקו אותן מן הפילוסופיה שלו. אתה רואה את זה? דרך רביעית, הוא לא אומר דרך רביעית. מי פה מתחילה, נכון, מתחילה? איפה? פה. דרך רביעית. יש עוד דרכים שציינו מי שבאו אחריו. אתה כבר סימנת לך את זה. נכון, נכון. מי שבאו אחריו, זה לא הוא עצמו. זה מאוד חשוב, כי זה מתחיל לרמוז לנו אולי, הרי אף אחד לא רוצה לצאת נגד אריסטו במאה ה-12. זה לא כל כך פשוט. להגיד אני נגד אריסטו, זה לא עובד ככה. הגובה 14 התחיל לדסקס כאלה. זה כמו להגיד, אני נגד המדעים בימינו. אני לא מאמין במדע. אין פיזיקה, נכון. זה לא הגיוני. אף אחד לא, מי שאומר דבר כזה, אני חושב לא רציני. אתה צריך לבנות תיאוריה שממש תשכנע, זה בלתי אפשרי. בדיוק, אז רמב״ם לא אומר את זה. מה שאנחנו מתחילים לראות, שהוא בעצם מתחיל
הוא מתחיל לזקק לנו מה באמת האמין אריסטו, ואז יכול להיות שבסוף אנחנו נמצא את עצמנו לא כל כך שונים מאריסטו. אני מציע זה. אם כי החידוש, עוד נדבר עליו, רמב"ם בעד חידוש, מבחינת הפשט, זה, הטקסט עצמו די ברור. ובכן, אנחנו עוברים עכשיו לפרק, נקרא היום שני פרקים, ת' ו' ות' ז'. ת' ז' זה פרק קצר, מעבר קצר בין הדברים. פרק ת' ו' הוא מעט יותר משמעותי. שנייה, לא סיימנו את כל י' ד'. סיימנו אותו, זה שבוע שבוע? כן, אפשר... לא, בסדר. טיפה לחזור על הטענות, אני יכול... בגדול, 1-4 מתוך 7 הוכחות, 4 מתוך הטבע, 4 מתוך המושגיות שמושגת. 4 מהטבע ו3 מהצד של האלוהים. מושגיות האל. נכון, אז אני נצמצת את זה. אפשר להגיד 4 פוסטריורי, 4 פריורי, או היום בימינו, 4 אינדוקטיבי. לא, לא, לא. 4 הם הוכחה... איך מן הניסיון, ברך לי השם, הכרחה קוסמולוגית, 4 הוכחות קוסמולוגיות מתוך הניסיון, ו4 הוכחות אונטולוגיות מתוך הקיום, המציאות. אוקיי, אני רוצה רק כן, אני רוצה לזקק את הטענה, את ההבדל. אפשר להגיד, אצל אנסלם וכל אלה, אנסלם וברך לי השם, נו, הסכולסטים הנוצרים, אצלם יש הוכחות נחלקו לשניים למעשה, הוכחות קוסמולוגיות, למשל תנועות הגלגלים ואז הוכחה קוסמולוגית, ואז בזה אני מסכים שמניה. לקיום האל. כן, והוכחות אונטולוגיות. הקיום עצמו מכיל מציאות. והמציאות של האל הוא, אתה מבין? כן, אבל פה אנחנו מתחכמים, הכוונה היא להוכיח את הקדמות. כלומר, איך הם מוכיחים קדמות. אז איך הם מוכיחים קדמות? חלק אחד של הטענות קשור בנצחיות של הקיום, חלק השני קשור בזה שלא יכול להיות שהאל עצמו יעשה שינוי. זאת טענה בסיסית. מאוד מאוד חזקה. ורמב"ם אומר לנו, זה טענות לא, לא פשוטות. מצד הטבע או מצד האל? אם האל הוא נצחי והוא שלמות השלמויות, אחדות האחדויות, הוא לא בוקר אחד אומר, יאללה בוא נעשה שינוי. בוא, עד היום לא היה בא לי לעשות קיום, עכשיו בא לי לעשות קיום. זה לא אפשרי. זאת אומרת, זה הטענה שלהם. עכשיו רמב"ם יצטרך להתמודד עם הטענה הזאת, והוא יעשה את זה לא רע בכלל, אני רוצה לרמוז. בואו נתקדם ונקרא. עכשיו, פרק ת' ו'. מי רוצה לקרוא קריאה רמה ויפה וטובה ונאורה? כן, היא תימנית, יש להם כל כך. כן, כן. היא גם, בתור תימנים אנחנו גם מדייקים את מי שעושה שגיאה בקריאה. אני רוצה סלסול אבל. מה אורה לי? עם הטעמים. אומן, עם האומן. פרק ת' ו'. טוב, כוונתי בפרק הזה להבהיר שאין לאריסטו, לפי דעתו הוא, הוכחה מופתית לקדמות העולם. לפי דעתו הוא. של אריסטו. לשימו לב לטענה. לא שאריסטו טעה, אלא אריסטו עצמו, לפי דעתו עצמו, אם מבינים את דעתו. אין לו הוכחה מופתית לקדמותו. עבר הרבה זמן מאז אריסטו, אפשר להגיד עליו הרבה דברים, והדברים התגלגלו. אין הוא טועה בזה. הוא עצמו יודע שאין לו הוכחה מופתית לזאת, ושהטיעונים והראיות שהוא מביא, הם ראיות למרית עין, שהנפש נוטה אליהן יותר. ויש לגביהן פחות ספקות. כפי שטוען אלכסנדר. מזכיר לכם, מאפרודיסיאס, אלכסנדר מאפרודיאס, אבל אני מזכיר לכם שקראנו את י"ד, את ההוכחות, אז אמרנו לשים לב גם מתי הוא אומר זה אריסטו, נכון? אמרנו מתי זה לא אריסטו, אבל עוד דבר, מתי זה הוכחה מופתית ומתי זה לא הוכחה. אמרנו לשים לב מתי רמב"ם אומר זו הוכחה מופתית. היה שם ממש מעט מאוד דברים שהוא אמר עליהם שזאת הוכחה מופתית. אז עכשיו מה הוא רוצה להגיד? שאריסטו עצמו, בנושא של הקדמות, לא חושב בעצמו שיש לו הוכחה מופתית לזה. זה הרי נושא משני מבחינת אריסטו. זה לא הכי חשוב לאריסטו, עניין הקדמות. בואו רק נסדר את העניין, עם כל הכבוד לנו. כן. ואין לחשוב שאריסטו מאמין שאמירות האלה אין הוכחה מופתית. שהרי אריסטו הוא אשר לימד את האנשים את דרכי ההוכחה המופתית, חוקיה ותנאיה. כלומר, זה בעצם הלוגיקה אריסטוטלית, נדבר פה. איך מקישים? כן. איך גוזר מסקנה מהנחה? אם אריסטו אמר על משהו שהוא חכם מופתית, הוא מבין מה זה. מי שהמציא, מי שגילה וחקק את דרכי הלוגיקה, ההסקה, אמר ש... אז כאילו יש לשמוע על איזה משהו אומר פה. אוקיי. מה שעורר אותי להגיד דברים אלה הוא שאחרוני ההולכים בעקבות אריסטו, טוענים שאריסטו הוכיח חכם מופתית את קדמות העולם. אחרוני ההולכים. כן. זאת אומרת, הרמב"ם לא מתווכח עם אריסטו עכשיו, הוא מתווכח עם אנשים שמפרשים אותו, לא נכון. ורוב האנשים המתיימרים שהם עוסקים בפילוסופיה מקבלים את סמכות אריסטו בשאלה זו וחושבים שכל מה שהוא אמר הוא הוכחה מופתית חותכת שאין בספק.
הם חושבים שמגונה לחלוק עליו, או לטעון שדבר נסתר ממנו, או שהיה לו דמיון שווא בדבר מן הדברים. לכן ראיתי לנכון להתווכח איתם על דעתם, ולהבהיר להם שאריסטו עצמו לא טען שהוכיח הוכחה מופתית בשאלה הזאת. טענה ברורה, יאללה. מי שלקח את המילים האלה ועל הקצה, זה היה קרסקס? כן, יש מקום לספק את דברי אריסטו. אבל הוא מתבסס על מה, זאת אומרת, אריסטו... 150 שנה אחר כך. בערך. אריסטו בפילוסופיה שלו כאילו מתבסס על משהו שהוא אומר שהוא לא הוכחה מופתית? לא. אבל הוא מתבסס על זה? אריסטו מתאר את הקיום, הוא יש לו... הוא אומר שאנשים הם דוגמטיים על אריסטו, כל מה שהוא אומר לוקחים את זה ככה, בלי להבין עומק. דוגמה לכך שהוא אומר, בפיזיקה, כל מי שקדם... פיזיקה זה הספר, פיזיקה, כן? שקראו לו מאוחר יותר פיזיקה. כל מי שקדם לנו מחכמי הטבע, מאמין שהתנועה אינה מתהווה ואינה קלה. למעט אפלטון, שהוא האמין שהתנועה מתהווה וקלה, וגם השמיים לשיטתו מתהווים. הוא מתקרב פה לפרסוקרטים. כי אריסטו אומר פה, על אודות הפרסוקרטים, שמי שקדם לנו, כלומר זה סוקרטס ואילה, כל הפרמנידי זנון וכל אלה, חשבו שהתנועה לא מתהווה ולא קלה, היא נצחית. כן. או הרקלייטוס אפילו. למעט אפלטון, נמד? כן. שהוא התמיד שלו. זה לשונו, והנה ידוע שאילו הוכח עניין זה בהוכחות מופתיות חותכות, לא היה אריסטו זקוק להביא סיוע מכך שחכמי הטבע שקדמו לו האמינו כך. ולא היה צריך להגיד את כל דברי הגנאי שאמר באותו מקום על החולקים עליו, ולציין שדעתם ראה, שהרי כל מה שהוכח בהוכחה מופתית, אמיתותו לא תתרבה, בוודאותו לא תתחזק על ידי שכל באי העולם הסכימו עליו. זאת אומרת, המלל של אריסטו מעיד על כך שאין שם הוכחה מופתית. ולא ייגרע מאמיתותו ולא תחלש ודאותו, אף אם כל תושבי הארץ יחלקו עליו. יפה. ככה אתה מוצא את אריסטו אומר בספר השמיים והעולם, כאשר הוא מתחיל להבהיר... דקלו. כאשר הוא מתחיל להבהיר שהשמיים אינם מתאבים ואינם קלים, ובכן אנו רוצים אתה לחקור אחרי זאת, גם בדבר השמיים, ונאמר האם לדעתך הם נתהוו מדבר מה או לא נתהוו מדבר מה, ואם חל עליהם הכיליון או אינם קלים כלל. לאחר שהציג שאלה זאת, ביקש להביא את טענותיהם של מי שטוענים שהשמיים נתהוו, ובעקבות זאת כתב דברים בזה הלשון. כי אנו, כאשר נעשה זאת, יהיו דברינו מקובלים יותר ורצויים יותר בעיני המטיבים לעיין. שימו לב למילים של אריסטו, אין פה הוכחה מופתית, כן. מה גם שהם שומעים את טענות המתנגדים תחילה, שהרי אם נאמר את דעתנו אנו וטענותינו ולא נזכיר את טענות החולקים, יהיו הדברים מקובלים פחות על השומעים. ראוי לו למי שרוצה לדון דין צדק שלא יהיה עוין כלפי מי שחולק עליו, אלא יהיה נוח וינהג ביושר ויכיר בנכונות טענותיהם התקפות, כפי שהוא מכיר בנכונות טענות עצמו. זה לשון דברי האיש. אריסטו. הוי קהל בעלי העיון, האם נותר בזה... רגע של התרגשות, יש פה רגע של התרגשות. רמב"ם אומר, כל המתווכחים, אתם לא רואים, נו באמת, זה רגע של קריאה. האם נותר גנאי על האיש הזה לאחר ההקדמה הזאת? והאם אחרי הדברים האלה יחשוב מישהו שיש בידו הוכחה מופתית לבעיה הזאת? הבנתם? כי הוא מוציא מתוך דבריו של אריסטו, שאריסטו עצמו מודה. כן. שהוא לא אומר הוכחה מופתית. שזו דעתו. זו דעתו, אבל זה... כן. לא, זה הוא גם מעודד חקירה וספקנות. ודעות שונות בנושא הזה. מעודד. והאם ידמה מישהו, כל שכן אריסטו, שדבר שהוכח הוכחה מופתית יתקבל בצורה חלשה יותר, אם לא יושמעו טענות החולקים עליו? ועוד הוא ציין זאת כדעה שלו ושהראיות... ועוד הוא ציין זאת. הוא ציין זאת כדעה שלו ושהראיות שלו הן טענות. האם... הבנתם? טענות. זה לא הוכחה מופתית. כן. האם אריסטו אינו יודע את ההבדל בין טענות להוכחות מופתיות, ובין דעות אשר הספק לגביהן יגבר או יחלש לדברים שהוכחו הוכחה מופתית? ועוד דברי מליצה אלה... שהקדים בדבר עשיית צדק עם היריב, כדי שדעתו הוא תתחזק. האם כל זה נחוץ לגבי הוכחה מופתית? לא. לא. אלא כל מטרתו להבהיר שדעתו נכונה יותר מדעותיהם של החולקים עליו, אשר טענו שהעיון הפילוסופי מביא לכך שעל השמיים חלים התהוות והכיליון. אלא שלא נעדרו מעולם. או שהם התהוו ולא יכלו, בכל מה שמזכירים מאותן דעות. זה נכון בלי ספק שהרי דעתו קרובה יותר להיות נכונה מדעותיהם,
על פי ראייה מטבע המציאות. אם מתבוננים רק בטבע, זה נכון מה שהוא אמר. אבל... אך אנו איננו טוענים כך, כפי שאבהיר. אני מזכיר, עכשיו כל המושגים מתחילים עוד מעט לצוץ. בסדר? ואריסטו הסתכל על הטבע, והוא סתר אותם בנקודה מסוימת שקשורה בזמן. בהתהוות והתקלות, עוד מעט נראה. טוב. אבל, על כל הכיתות השתלטו היצרים, אפילו על הפילוסופים. הם רוצים לקבוע שאריסטו הוכיח את הבעיה הזאת הוכחה מופתית. שמה לדעתם, אריסטו הוכיח את הבעיה הזאת הוכחה מופתית מבלי שירגיש שהוכיח עד שהתעוררו על כך הבאים אחריו? הוא לא אמר הוכחה מופתית, אז מה, הוא לא שם לב? זה ברור. אשר לי, אין לי ספק שדעות אלה אשר מזכיר אריסטו, קדמות העולם, העילה לשון לי בתנועות הגלגלים בסדר השכלים. בסדר השכלים, שימו לב לשלוש, בוא נתמקד בשלוש בעיות. שימו לב, קדמות העולם, העילה לשון לי בתנועות, כן? בסדר השכלים. בתנועות הגלגלים, אוקיי, תמשיכי, נחזור לזה, סדר השכלים, כן? אתה רוצה להסביר מה? אנחנו הסברנו מה זה, אבל אם זה לא ברור, אז עוד פעם, קדמות העולם זה כמובן המצחיות. כן. שון לי בתנועות הגלגלים, הכוונה לכך ש... בימי אריסטו והלאה כבר הבינו, מתחילים לתצפית בשמיים ולראות שהכוכבים לא זזים כמו שדמיינו בציורים הראשונים. כן. זה לא ממש גלגלים קבועים, כי פתאום יש גלגלים אחרים. כן. אז מה, אז הוסיפו פתקלים פה, הוסיפו כל מיני שם, הוסיפו. בסדר, זה שוני. יש סקרים. יש בעיה. כן. כמה שתצפיות שלהם נהיו מדויקות יותר, הם היו צריכים להתקן את התיאוריה לגבי איך הגרמה של המים מסתובבים. וגם סדר השכלים הנבדלים, מה שאמרנו שיש טענות שונות, כמה שכלים יש? 10, 50. וזה נגזר גם מהגלגלים בעצם. כן. כן, אז עכשיו מה הוא אומר? לכל אלה אין הוכחה מופתית. אין הוכחה מופתית, ראינו שיש טענות שונות כל הזמן. כן. אריסטו לא דימה מעולם שדיבורים אלה אין הוכחה מופתית. אלא, כפי שציין, דרכי הבאת הראיות לדברים אלה, שעריהם סתומים, בעדינו, ואין בידינו עיקרון שנוכל להביאו כראיות. אנחנו פשוט לא יודעים, בני אדם לא יודעים. אין לו ראשית, עיקרון זה הראשית. ארכן. עיקרון זה עיקרון. לא, אין לנו אבל... ראשית הכוונה פה, מה הכוונה? כלומר אין לך נקודה ארכימדית. אין במה לאחוז. אין לך נקודה, למשל דקארט, הוא אחז את זה סביב העני, נכון? כל המטאפיזיקה של סביב העני, זה שפינו זה העצם. אין לנו דרך... זאת הנושאים האלה, אין לנו נקודת אחיזה שנוכל לגזור של תורה... שיהיה עיקרון. בדיוק, לדעת משהו. אנחנו לא יכולים לדעת. נגיד אני רוצה שכלים, כמה שכלים? איך אני יכול להגיד שזה 3 ולא 10? איך אני יכול לתקף את זה? כן. יודע אתה את... תורף דבריו, חיפשתי את המילה הזו גם. תורף זה כמו תוקף. נכון. והוא זה. באשר לדברים שאין לנו ראייה עליהם, או שהם גדולים בעינינו, קשה לנו לשאול מדוע זה. כגון שנאמר, האם העולם קדום או לא, זה לשונו. אלא יודע אתה את פירושו של אבו נאצר, אל-פרבי. אבו נאצר אל-פרבי זה הבחור הכי רציני שרמב"ם אוהב אותו. למשל הזה. ומה שהבהיר לגביו, ושהוא גינה את הטענה שאפשר שאריסטו יטיל ספק בקדמות העולם. זה נקודה מדהימה ש... רגע, איזה משל? הנה, הוא מסביר. זה נקודה מדהימה שרמב"ם לא כל כך מסכים עם אל-פרבי, וזה, אני חושב... יש אולי על יד אחת אפשר לספור. בעצם אל-פרבי נמצא ברקע כל הזמן של רמב"ם. אז מה זה? בוא נקרא, נבין את זה. אוקיי. ירה 14. הוא מביא את הטענה של אל-פרבי. הוא זלזל בגלינוס. גלינוס. מאוד, על שאמר שבעיה הזאת קשה ואין יודעים להוכחה מופתית. לדעת אבו נאצר אל-פרבי, העניין ברור ומוכבר, והוכחה מופתית מורה עליו שהשמיים קדומים, ואילו מה שבתוכם מתהווה וחלה. כן, אל-פרבי פה עשה משקיף, הוא חלק מהפרשנים שמפרשים, הוא אריסטוטלי קלאסי, והוא מפרש את אריסטו כמו כולם. והוא אומר שזה הוכחה מופתית. כאילו יש הוכחה מופתית של אריסטו, שהשמיים, שהכל קדום. אוקיי. חוץ ממה שמתחת הזה, שהוא מתהווה וקלה. זו נקודה, אני חוזר, מעניינת מאוד. שרמב״ם ב... תמיד אני... אתם יודעים, דבר אחד אפשר להגיד על רמב״ם, ואי אפשר לקחת את זה ממנו, על אף כל המחלוקות. הנאמנות שלו לאמת היא כמו הדבר החד ביותר שיש בתבל. ולא לא מפחד, ולא, אין לו הטייה, אפילו מהאיש שהוא הכי מאמין בו, שהוא הכי הולך אחריו, הנה הוא אומר, לא, אל-פרבי כאן טועה. אפילו כן. מעצמו, אפילו כלפי עצמו הוא אומר את זה. נכון,
ראינו את זה עם האונייה. כן. בסיכומו של דבר, אין באף אחת מן הדרכים שהזכרנו בפרק זה כדי לאמץ דעה, להראות שהיא כוזבת, או לעורר ספק לגביה. הבאנו מה שהבאנו, רק מפני שרוב המתיימרים להיות פיקחים, אף שאינם מבינים דבר מה מן החוכמות, פוסקים שהעולם קדום, מתוך שמקבלים את דעתם של אנשים מפורסמים בחוכמה, הדוגלים בקדמות העולם, ומתעלמים מדברי כל הנביאים, מפני שדבריהם לא נאמרו במסגרת לימוד, אלא במסגרת מסירה מפי האל, אשר היא הדרך אשר לא מצאו האל היחידים שהשכל היטיב עמם. היטיב עמם. בואו נקרא את זה אותם. אין פה טענה חדשה. הוא אומר, את אשר... הוא אומר שבאופן אינטואיטיבי, אנשים שלמדו, אנחנו, אנשינו שלמדו מהנבואה, לא כתבו ספרים כאלה מסודרים כמו כולם, ולכן הם העירו, אלא מערה שכלית, אבל הם לא יצרו איזה... הם גם לא תרחו להוכיח הוכחה מופתית של דבר מהדברים שהם הביאו. אבל זה לא סותר, לא פוסלת. כלומר, הוא קומד, הוא אומר בעצם שגם המתיימרים להיות פילוסופים ועוסקים בעיון, גם הם מקבלים כמו הדתיים הפשוטים מתוקף מסורת המדעית ולא מתוקף חקירה עצמית. בעצם כן. נכון? זה מה שהוא אומר. זה מה שהוא אומר, נכון? כן, אבל בסדר. אבל היה פה איזה אפיון קטן שהרעיון של לאמת דעה, אם היא כוזבת או לא, זה העניין. עוד רגע, לא, אנחנו יש לנו פרק הפסקת צחוקי. עוד רגע. אורן רוצה לערוך. סיים את הפרק, כן, אז צריך מישהו לערוך את זה. כן. אוקיי. תערוך את זה, מה שאמרת. את אשר נבקש... גם כשאני אוכל. את אשר נבקש... את אשר נבקש אנו, כלומר חידוש העולם על פי דעת צורתנו, עוד אזכיר בפרקים שיבואו. שימו לב, המהלך של רמב"ם הוא מאוד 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 סדור. אפשר לקרוא את הערה 14? עוד שקראתי לו נראה לי פעם. ארוכה, משהו. זה המשל של הפרבי. כן, מעניין דווקא, לא? להקריא? כשרשות מה... דברי הפרבי שלה התייחס הרמב״ם כאן. הרבה. לא, נו, קדימה. הדברים אשר לגביהם... לא חשבתי על זה. המורי, בקשה. הדברים אשר לגביהם חלוקות דעותיהם של הפילוסופים, חלקם רבי תועלת. גדולתם וחשיבותם נעוצות או ברוממותם העצמית, או ברוממות הדברים הנלמדים מהם, או בגודל התועלת בכך שהציבור או ההמון ידע אותם. יש שחשיבותם נעוצה בקושי לעמוד על סיבותיהם, ויש שהסיבה לחשיבותם היא הקושי למצוא את הוכחותיהם. כגון שאנו אומרים, האם העולם קדום או לא? כי זה מן הדברים שהפילוסופים חלוקים לגביהם, והוא חשוב כי המבוקש עצמו רם המציאות, שהרי הוא העולם בשלמותו. מצטרפת לכך רוממות העניין שאליו מובילה ידיעה זו. כי זאת היא הדרך אל המטאפיזיקה. שנייה, אז בעצם אלפרבי ממשיך כאן ואומר שכן יש ספק. בוא נראה. כן? כמו כן קשה לעמוד על הסיבות לקדמותו. רגע, ההערה הזאת היא כתובה, מי כתב אותה? אלפרבי בעצמו, זה מצוטט מי? בעצם הוא אומר שרבי מגיב להערה לטקסט הזה של אלפרבי. לא, זה הטקסט שבו הוא מתייחס לאלפרבי. שנייה, זה לקוח מאיפה? זה הטקסט של אלפרבי. כן, אבל איפה? לא מאנשי העיר המעולה. לא, אבל מה? לא, זה כתב יד. כתב בקיסלבה, זה כתב יד, זה כאילו, יש כל מיני הוצאות, אבל איזה ספר זה? לא יודע. אבל הספר הנפוץ, ואם כבר מדברים על אלפרבי, זה אנשי דעתם, אנשי העיר המעולה. יצא הכל כבר סתריב, אין אותו, רוצה לקנות אותו, אין כבר. זה ספר מעניין. למה? אתה יכול להשיג אותו באינטרנט. באמת? אני אשלח לי להשיג אותו. כן. לא, לא להשיג, אתה לקרוא. אני קורא אותו באינטרנט. כן? כן. אצל זה? כן, אני אחפש בגוגל. נשלחתי לך, הוא? לא, אני חושב שזה... אני לא יודע איפה מצאתי, אבל דעתם של אנשי העיר המעולה... יש לו פי-די-אף. זה שרתי לך שמוכה באמת העולמי לרמב״ם. זה נו בחור הזה, אנונימי. ניר. ניר כהן. ניר שטרן. שטרן. תורף, אה? הוא מוכה לאריסטו מאשר לרמב״ם, לדעתי. לא, לא, רמב״ם, ודרך זה הוא הגיע לאריסטו. כן. אבל הוא עבר לטפל באריסטו יותר מאשר ברמב״ם. העיר המעולה? אנשי העיר המעולה. כן. אלפסילה, זה נקרא. אלמדינת אלפסילה, נו. השם הארוך, אני ניסן, זה אלמדינת אלפסילה. כן, יש פה זה. יש, יש את זה. PDF? חברים, אני אומר... זה רק לדמה, קראתי את זה. טוב, לא יודע. כמו כן? כמו כן, קשה לעמוד על הסיבות לקדמותו. של העולם? להבהיר שהוא קדום. כן, קשה לעמוד על הסיבות לחידושו. להבהיר שהוא מחודש. גם לציבור, להמון, מועילה ידיעת עניין זה מאוד. עם זאת, כאשר חלה טעות בכגון זה, תהיה סיבה לטעות בדברים רבים מאוד. כזאת היא אמירתנו, האם העולם סופי או אין סופי? האם גוף מתחלק לאינסוף,
האם ייתכן שדבר מציאותו אפשרית ולא יימצא כלל בעבר ולא בעתיד? האם נמצא דבר שלפי טבעו אפשר שיעדר ולא נעדר בעבר ולא יעדר לעתיד? זו שאלה מדהימה. האם אפשר שמה שהיה נמצא מעולם בעבר יישחק בעתיד? הייתכן דבר שימצא לנצח בעתיד? דברים כגון אלה ראויים להיחקר, ראוי להפליג ולמצות את המאמץ בוויכוח עליהם. לכן התכוון אריסטו באומרו, באשר לדברים שאין לנו ראייה עליהם, או שהם גדולים לדעתנו, לא, באשר לדברים שאין לנו ראייה עליהם, או שהם גדולים לדעתנו, קשה לנו לשאול מדוע זה. כגון שנאמר, האם העולם קדום או לא. כי המשל הזה, אשר הביא, הוא דיאלקטי מאוד. וכחני מאוד. אז איך זה יכול להיות? אז רמב"ם לא ראה את זה. נכון, אז בדיוק, זה מה שאני לא מבין. כי אבו נאצר אל-פאראבי, הוא אומר, העניין ברור מחובר. אבל ההוכחה מופתית מורה לך שהשמיים קדומים. ופה הוא רק מציג, כאילו כמה זה... לא ברור מחובר. אני חושב שמי שהביא את הטקסט הזה, לא מספיק הבהיר לנו שרמב"ם אולי, או לא קרה. בוא נקרא, אתה סופר גם משהו פה, לא, הוא לא טעה, זה שוורץ, עשה איזה ואין, נצטרך שאותה. כן, בוא נקרא. כי המשל הזה אשר הביא הוא דיאלקטי מאוד, מכיוון שדברנו, האם העולם קדום או לא, לא ייתכן כלל למצוא להוכחה ודאית. רק מראית הספקנות של הפרבי. נכון. בדיוק הפוך ממה שרמב"ם אמר. שהרי דברנו עולם הוא ביטוי מסופק המשמש עם זאת בצורה לא מוגדרת, וכאשר מתייחסים לכללותו כך, הוא כולל חלקים רבים שלגבי חלקם ברור שאינם קדומים. לגבי חלקם ניתן למצוא הוכחה שהם קדומים, ומצבם של חלקם אינו ברור. כן. כאשר מתייחסים על כללותו, נדמה לעתים שהוא קדום, ולעתים שהוא מחודש. על העולם. כן, על הקיום. הקיום. טבע, כן. תמיד תימצאנה להוכחות מנוגדות זו לזו. אלא הדרך היא לעיין בכל חלק וחלק מחלקיו, האם הוא קדום או לא. ומכמה בחינות אפשר שדבר יהיה קדום, ומכמה בחינות יאמר שאינו קדום. זאת הדרך למצוא את הוכחתו המופתית. ואילו בדרך הראשונה אי אפשר למצוא לו הוכחה מופתית. מה זה בדרך הראשונה? אני קצת איבדתי את זה. אבל בוא נקרא לסוף רגע. אלה ההוכחות אשר תימצאנה לא תהיינה מנוגדות זו לזו. אוקיי, לכן. רגע, מעניין אותי מה זה הדרך הראשונה, כי הוא אמר פה משהו... כדור מוכן הוא חודש. אוקיי, בכל מקרה הוא אומר שיש הוכחות מנוגדות. יש ספקות בקיצור. לא ידעתי כמו לדבר כל הספקות. הוא הציג עכשיו כאילו זה קדמוני, נכון? כאילו זה מוחלט, כאילו העולם קדום. נכון? אריסטו חושב של פאראבי חושב שהעולם קדום, נכון? אריסטו חושב, והוא לא מסכים עם פאראבי בזה. שנייה. אריסטו חושב של פאראבי חושב שהעולם קדום. זה מה שעולה, הנה, לדעת אבו נאצר ופאראבי העניין ברור ומחובר, והוכחה מופתית מורה עליו שהשמיים קדומים. הוא אומר, הנה פה, נכון? זה לא אריסטו אומר. שנייה, זה רמב"ם אומר. רמב"ם חושב ש... אמרתי אריסטו? כן. Okay. סליחה, רמב"ם חושב שאלפאראבי חושב שהעולם כן, קדום. כן, כן. והנה פה, עכשיו הוא אומר לנו. עד עכשיו הוא הציג את הבעיות. כן. ואז אלפאראבי מסיים ואומר, לכן, מכיוון שגלינוס הרופא לא הגיע דרך הוכחה מופתית למבוקש זה... אז רגע, בוא נקרא... בוא נקרא את הסוף. לכן, מכיוון שגלינוס הרופא לא הגיע אל ההוכחה המופתית למבוקש זה דווקא, חשב שאין לו הוכחה מופתית. ושההוכחות בעניין זה בעד ונגד שקולות. עד עכשיו הוא הציג לנו למה גליס התבלבל. נכון. ושהוא מן הדברים המביכים. לכן קבע אריסטו כי מבוקשים כגון אלה שייכים לדיאלקטיקה יותר מכל המבוקשים, שהרי כאשר מנסחים את חילוקי הדעות לגביהם בצורה כזו, אלה חילוקי הדעות אלה סוף ולא קץ. הנה, גם אריסטו חושב שהיא לא הייתה להכריע, זה דיאלקטי הנושאים האלה. אבל פאראבי בעצמו... הכריע שהעולם קדום. איפה אתה רואה את זה? הוא לא מצוין. לא, אבל זה ידוע. זה מצוין, הוא רק... זה בא לתת שתי דברים. זה בא להראות את הבעיות של למה אי אפשר להכריע, וגם של אריסטו חושב ככה. אז רגע, ופאראבי הכריע בזה כדעתו, לא בהוכחה מופתית. כן. אם ככה. אבל אני חושב ככה. אני חושב ששוורץ הוא בעד רמב"ם, אז הוא מראה לנו איך בתוך הדברים של אלפאראבי, אפשר היה לראות שאלפאראבי מכשיל את עצמו קצת. כן. ולמרות כל הפלפולים וכל זה, הוא מעדיף, אבל זה בדברים שלו לא הכי הגיוני בעולם. כן. רמב"ם שמתווכח איתו על זה, יש לו מה לומר, יש תוקף לדבריו. בקיצור זה עוד משקל, עוד משקל לזה שאין הוכחה מופתית. כן, אני מזכיר לכם, כן. גם מי שקבע, הוא לא קבע על בסיס הוכחה מופתית. כן, אני חושב שגם אנשים שמפרשים את המורים, אנשים ש...
הם בעדנו, הם בצד הזה. זאת אומרת, הם בצד של רמב"ם, זה ברור. אז הוא מנסה להראות בעצם את אותו עניין, כן? זה נורא מעניין היה. אני עדיין חושב אבל שרמב"ם פה מתווכח עם אלפרבי, שזה, אני אומר, נקודה מעניינת. הרבה פעמים מחפשים את העמדות של רמב"ם באנשי העיר המעולה. אפשר למצוא אותם שם. זה, ופה יש נקודה פתאום שלא. מעניין. פרק ט"ז, אנחנו עוברים אליו, זה פרק קצר מאוד, הוא בעצם פרק מעבר. אפשר אחריו לעשות הפסקה, משום שאחריו יש פרק ארוך. אפשר גם אותו לקרוא, אבל נראה כמה זה. הוא פרק ארוך ומעניין, י"ז. שנייה. רק הערה קטנה. כן. כלומר, אריסטו, רמב"ם חשב שאריסטו לא חשב שיש הוכחה מופתית, אבל הוא נתן לכיוון הזה, יותר הגיוני אחרי שהוא לא קדמון. והוא הגיע למחשבה הזאת שזה הדעת של אריסטו האמיתית בעקבות אלפרבי. כלומר, אלפרבי השפיע על אריסטו, על רמב"ם, לקרוא את אריסטו כספקן. הבנתי. טענה יפה. טענה יפה. מי אומר את זה? אני. אתה חושב ככה. לא, זו טענה שבה. זו טענה מעניינת, זאת אומרת, שדרך הדיון של אלפרבי, בדיוק, נחשפה בפניו האפשרות שאריסטו לא חד משמעי. הרי הוא קרא את אלפרבי על בוריו. ברור, שאריסטו לא חד משמעי, אין לו הוכחה מופתית. וזאת על אף עמדתו של אלפרבי, שבאופן אישי העדיף את הקדמות. אבל זה לא הכרעה על בסיס הוכחה מופתית. זאת כל הטענה. יפה, מעניין. אנחנו מתקדמים עכשיו. אוקיי, בפרק זה אבהיר לך מה אני מאמין בשאלה הזאת. הוא לא יבהיר מה הוא מאמין בשאלה הזאת. הוא רק מבטיח? רק מבטיח, קדימה. גברים. אחרי כן, אביא ראיות למה שאנו מבקשים. אומר איפה שאין אני מרוצה מן הראיות שמביאים אלה מן המדברים, הטוענים שהוכיחו את חידוש העולם הוכחה מופתית. לא אטעה את עצמי לכנות את דרכי ההטעות. הטעות. בשם הוכחות מופתיות. הטענה הזו כבר התבהרה עד עכשיו, הוא רק מסכם אותה בעצם. אדם הטוען שהוכיח בעיה כלשהי בהטעות, אינו מחזק לדעתי את קבלת אותו מבוקש כאמיתי, אלא מחליש אותו, רגע אני אסיים, ופותח פתח לערעור עליו. בדיוק, בדיוק המצב הזה, שהוא מוכיח שלא ניתן להוכיח באופן מופתי את קדמות העולם ולא את חידושו, זה נקרא אצל אריסטו, אצל רמב"ם, מעמד השכל. וזה הרמה הכי גבוהה של ההכרה. תסביר. מעמד השכל. למה הכי גבוהה? כי, תסתכלו, לא ניתן להוכיח שהוא לא קדמון, לא ניתן להוכיח שהוא לא קדמון. אתה מלא השקדמת. וזה מצב בלתי ניתן להכרעה, שבו אנחנו נבוכים אל מול התבונה שהיא לא הגיעה לגבולות שלה. וזה מה שנקרא מעמד השכל, וזה הרמה הכי גבוהה. הוא אומר את זה בדפוס של קאפח, זה כתוב, ברוך שניצחה לשממותו. נגיע לזה. הבנתם? כאילו זה... זה נקודה מאוד מאוד. אנחנו רחוקים כמה פרקים מלהגיע לנקודה שבה רמב"ם יגיד את זה, שהוא לא זה ולא זה, ואז מה עושים? נגיע לזה. כלומר שהתבונה מגיעה בלתי ניתן לחקירה, לגבול שלה בלתי ניתן לחקירה. להכרה במגבלות שלה. בדיוק, ושמה דווקא מתוך החקירה הלוגית הכי הכי קשה שבאה לדעת את אלוהים, שמה, ואיש משה ענב מאוד. אני לא מסכים לזה. אני חושב, כשנגיע לנקודה הזאת... זה איש משה ענב מאוד. אני מבין מה שאתה אומר, זאת קריאה, זאת הקריאה ספקנית. אני לא אני חושב שרמב"ם... אני חושב שבו את כל הקריאות. אני חושב ש... נכון. אני חושב שבו את כל הקריאות. אז לא את הקריאה הספקנית, שרמב"ם בעצם... זה הפן של הקריאה הספקנית. אי אפשר לדעת. עכשיו, רמב"ם יגיד שאי אפשר לדעת. רגע, אורן, אני מציע שנגיע ונראה... נגיע ונגיע. הוא אומר את זה, אז תגיד גם למה אתה אומר למה אתה לא... אבל תגיד עכשיו מה... מצדד בקריאה הספקנית. אני בנקודה הזאת חושב... כן. שיש את הדיון עצמו הוא פשט, רמב"ם אומר מה הפשט. הפשט כבר הוא אומר אותו, אין לו הוכחה מופתית פה, אין לו הוכחה מופתית שם. לא ספקנות, כן. לא, ואז נשאלת השאלה, האם ניתן לדעת? אוקיי. אז הוא גם אומר, לא ניתן לדעת. זה גם על פניו הוא אומר. השאלה היא לא מה הוא אומר, השאלה במה הוא מאמין. כן. במה הוא מאמין, ומתוך איזה נסיבות במה הוא מאמין. אני חושב שהוא מאמין בחידוש. אבל בחידוש באופן... אני חושב שיש לו נטייה לחידוש. לא, לא רק שיש לו נטייה לחידוש, אני מאמין שהוא אותנטי. אבל החידוש שהוא מדבר עליו, הוא חידוש שהוא חושב שהוא מתאים לדעת אריסטו. שזה מדהים. זה מה שאמרתי, הקריאה של קריסקה. זה מה שאני חושב שהוא חושב. זה יחס אונתולוגי. נגיע לזה, בסדר? ולכן הוא עשה את כל התכסיס שהוא עשה עם אריסטו. הוא בעצם נותן כתב הגנה לאריסטו, אם אתם שמים. מה זה, מה קריסקה שם? מה דעת של קריסקה שם? לא, קריסקה זה כבר פרשנות חדשה. אפיסטימולוגית. שכולנו בתוך אלוהים. הוא אפילו אומר, הוא המקום, כאילו ממש. אבל בזמן, הבריאה היא היחס שבין הסופי לאינסופי. כלומר, הבריאה היא לא בזמן.
הבריאה היא יחסיות שלא נותן לקשר בין הסופי לאינסופי. זה מה זה הבריאה. היינו בנקודה שהוא אומר שזה no time, אתם זוכרים? זה בלא זמן. היינו כבר, זה לא סתם. בעצם זה יחס מתמטי אינסופי. זה יחס, אפשר בלתי רציונלי. למה בלתי רציונלי? כי זה אינסופי. כי היחס בין אינסופי לאינסופי הוא אינסופי. אז הוא מקבל את דעת הרמב״ם, מבחינה הזאת, את הקריאה הזאת של הרמב״ם. אני חושב שהוא חושב שהרמב״ם חושב על חידוש, הוא מבין את הרמב״ם כמאמין בחידוש. אם לא טועים, לא זוכים, לא זוכים. אני חושב שרמב״ם מאמין בחידוש. לא, קרסקס חושב שרמב״ם. אני מבין מה שאתה אמרת, אבל קרסקס הכניס את הנקודה של האפיסטמולוגיה, של יכולת הכרה. וזו נקודה שאני לא חושב שרמב״ם לגמרי, לא בטוח שהוא חתר אליה או עסק בה. לא, לא, לא. לא יודע. נכון שיש אצל קרסקס את ההבחנה בין יכולות הכרה וכאלה. קרסקס לא מתאמת. לא. אבל ההבחנה הזאת היא בעיקר קשורה אצלו להבנת התארים של אלוהים ולהבחנה בין השטח, מה קיים בציוד ומה לא. היא פחות קשורה בבריאה. בבריאה הוא חושב שבאמת קיים פער אינסופי. בלתי איתן לגישור. בוא נמור את זין, ואז אם נספיק נעשה את יוזין, רוצים? כי זה פרק. ואם לא נכבד את המצלמות. לא, לא. טוב. יש יתרון לזה שם, אנחנו מתקדמים. כן? אני מרגיש שאני צריך לסקר אחרי זה. בסדר. בסדר, נסיים את זין. אוקיי, כבר ציינתי. כי כאשר? כי כאשר? כי כאשר מתברר שאותן ראיות פסולות נחלשת הנפש מלקבל כאמיתי את הדבר שלמענו הובאו הראיות. מוטב שעניין אשר אין לו הוכחה מופתית יישאר מבוקש גרידה, או שיקבלו לגביו את אחת משתי העמדות המנוגדות. כבר ציינתי לך את דרכיהם של המדברים להוכיח את חידוש העולם. כלם. ועמדתי אותך על המקומות שבהם ניתן להרעיב עליהם. כמו כן, כל הראיות לקדמות העולם שציינו אריסטו והולכים בעקבותיו אינן מהוות לדעתי הוכחה מופתית חותכת, אלא טענות שיש לגביהן ספקות גדולים כאשר תשמע. אתה רוצה לחזור על הראיות שמדברים? הוא לא, הוא יחזור לזה. לא, הוא אומר, רציינתי. לא, למדברים לא צריך לחזור, להפך. הוא רק... מאוד מעניין. לא, זה לא מעניין, אבישי, אני אגיד לך למה, לא שזה מה, כבר התעסקנו בזה כבר. רמב״ם לא מקבל את הרעיון הזה, שהם טענו הפוך, מתוך החידוש, שיש חידוש כל הזמן, אז יש אלוהים, זה בדיוק הפוך. הוא לא, זה לא רציני, זה לא הוכחה רציני. אבל הוא עוד יחזור להוכחות האלה, שעוד נדבר עליהן, וזה מאוד מעניין, ממש בפרק הבא. אוקיי. לכן מה שאני מבקש הוא להבהיר שהיות העולם מחודש כדעת תורתנו, כמו שהבהרתי, אינו מן הנמנע. אינו מן הנמנע. כלומר, זה לא בהכרח שאנחנו יודעים שהעולם חודש, אלא זה אפשרות אחת בלתי נמנעת, כלומר, כן אפשרית. ושלכל אותן ראיות פילוסופיות שמהן נדמה שאין הדבר כפי שציינו, יש היבט המעקר אותן ופוסל את הבעתן כראיות נגדנו. עוד מעט הוא יפרט אותן. מכיוון שזה ברור לי, ומכיוון ששאלה זאת, האם העולם קדום או מחודש, פתוחה, היא מקובלת עליי מצד הנבואה המבהירה דברים שאין בכוח העיון להגיע אליהם. יפה, תשובה יפה. זה אחד לאחד. תשובה יפה, נו. ההפך. למה? זו תשובה של נקיטת עמדה אפולוגטית. למה? מכיוון שהשכל לא יכול להגיע, אז אני בוחר על סמך הנבואה. אבל... אז הוא אומר, זה הראייה הכי מוצקה. מה היא הנבואה? הוא אומר, זה... אז הנבואה עצמה... כלומר, לא, אנחנו נגיע לזה, אני חושב שזה לא צריך לקבוע כרגע, צריך לאפשר לו. כלומר, הנבואה, אפשר להגיד, לדעתי נחותה מהשכל, אבל מכיוון שהשכל לא יכול להכריע, אז אנחנו לוקחים פה את הכלי השני, שזה נבואה, שהוא לא ודאי כמו השכל, אלא הוא כלי של כוח מדמה. לא דווקא, בסדר, עוד מעט נראה מה הרמב"ם חושב, נתווכח לזה, אני חושב שהוא פה פתח פתח, לטענות מסוג אחר שהם לא אריסטוטליות, זה הכל. אתה מסכים שהכוח השכלי זה הכוח הכי עליון? כן, אבל... כפי אריסטו? אבל זה שלא... ונבואה זה כוח מדמי, זה כוח משני. זה שלא הוכחנו משהו הוכחה מופתית, לא אומר שאנחנו לא יכולים להמשיך לדון בו דיסקורסיבית, לעסוק בו. זה לא חייב לבוא דווקא מיליון העצם. הנבואה היא לא הכלי המועדף על אריסטו, על הרמב״ם, אלא היא הכלי שבלית ברירה, זה שישר משתמש בו. הסיבה שאי אפשר להוכיח בהוכחה מופתית את מה שקדמות או חידוש קשורה בבעיות שיש לנו בתצפית בכוכבים, לא בגלל, לא משנה, לא בגלל ששכלנו לא מגיע, אין לו אפשרות, אלא בגלל שאין לנו את הכל, אין לנו מעשית את הדרך באמת לקבוע מה היה, אין לנו נקודת אחיזה שמישהו יגיד, הנה ברור, הנה ראינו את המפץ הגדול, הוכחנו את המפץ הגדול, אין לנו כזה. לכן זאת הסיבה, זה לא ששכל מפה לא יכול להמשיך לדון בזה. להפך,
השכל ידון בזה, זה מה שאני רוצה, אני חושב שקורה. זה בסדר? אבל לא בהוכחה מופתית, משום שאין. מה אתה חושב על הנבואה פה שרוצה? אז נגיע, אני חושב שהנבואה פה זה כל הרעיון של מעשה מרכבה. הנבואה פה תגיע. מה זה נבואה? זה אקט שכלי? נבואה זה מעשה מרכבה. זה אקט שכלי או כוח מדמה? יש נביאים, יש בנביאים כוח מדמה, אבל זה פה מהלך שכלי טהור. אפילו שיש בו אור. אבל הוא אומר, היא מקובלת עליי מצד הנבואה, מעבירה דברים שאין בכוח העיון להגיע אליה. כלומר, זה משהו שהוא נחות מהעיון. לא. לדעתי. אני חושב שהוא חושב שזה עיון. זה מתווסף על העיון. משהו מתווסף על העיון. אתם רוצים לקבל את זה ככה? אתה לא יכול לפרש מזה שזה נחות. היא מקובלת עליי מצד הנבואה, מעבירה דברים שאין בכוח העיון להגיע אליה. זה לא אומר שהנבואה נחות. עוד נגיע לזה, אבל למה לכם? אתם זוכרים שרמב"ם מניח משהו ואחרי זה יעסוק בו? הוא הניח את זה. בואו נמשיך. גם זה וגם מראים שהוא, בכל מקרה, כל המהלך הזה הוא מחפש טיעונים לכאן ולכאן, הוא אומר, יש פה טיעון שיכול לחזק את התמיכה בחידוש. אין פה שום, כרגע שום טיעונים חיוביים, יש פה רק טיעונים שליליים. הטענה היחידה שיש פה זה הנבואה עם מקור פעל סמכות, בהנחה והשכל לא יכול להכריע. הוא עוד לא טען. מי שעליון יותר זה השכל. אנחנו לא בפרק של טענה, בפרק הזה הוא רק מניח לבחור שקורה, והוא אומר לו, אני רק רוצה שתדע שיש ספקות, ואין הוכחה מופתית, זה הכל. מה פתאום נסמך? וכשנגיע, אבשי, תקרא את זה. וכשנגיע, הוא רומץ. קרא את זה עם הפסקה. אבל בוא נסיים. לדעתי הוא... כי עונה, אנחנו באמת שם מתווכחים. הוא עוד לא מדבר על זה. זה המשפט הבא. כל הזמן הוא הולך לפי השכל, פתאום דוחף לך את הנבואה, תקבל את זה מצד הנבואה. אבל זה לא אומר שהיא נחותה, אני פה לא מבינה שהוא אומר, אולי אתה יודע את זה על סמך ידע קודם, אבל לפי מה שכתוב פה, הוא לא אומר שהנבואה היא נחותה מהסתם. לא, אבל כולנו יודעים שבהקשר כללי רמב"ם הוא רציונליסט. אבל מה כלומר, מי שצריך להוביל, מי שצריך להוביל זה השכל. זה לא סותר, אבל אתה צודק. אבל תראה מה הוא אומר. זה לא סותר משהו. בוא נמשיך, בוא נמשיך. תקראו עד הסוף ותראו, הוא לא הציג את דעתו, הוא רק הציג את השלילות. כן? כפי שנבהיר, הנבואה אינה כוזבת. אפילו לדעת מי שמאמין בקדמות. בוא נמשיך. נכון, כן. לאחר שאבהיר שטענתנו אפשרית, אתחיל להראות את עדיפותה על זולתה, גם בראייה עיונית. זולתה זאת הקדמות. כן. אני מתכוון לעדיפות דעת החידוש על דעת הקדמות. גם אבהיר שכשם שמתחייב לנו אבסורד כלשהו מחמת האמונה בחידוש. נגיד שאני משתנה. מתחייב אבסורד גמור ממנו. חמור ממנו. חמור ממנו. כן. מן האמונה בקדמות. למשל שהאל הוא סטטי, זה סותר את כל הדברי התורה. שהוא אין עונים, חסר עונים. או חסר עונים, או שלא תקשר עם האבות. הנה מתחיל אני להמציא דרך המעקרת את ראיותיהם של כל מי שמביאים ראיות לקדמות. בואו נסכם. עד לרגע זה, פתחנו, בעצם, יש לנו שני מהלכים גדולים. בעצם הייתה פה אקספוזיציה. היה מהלך אחד ענק, 12 פרקים, שבורם במסל לנו מושגים ברקע, שמי הוא ברקע שם? מהלכים, שפע, תתה. ואז הוא מתחיל לדון. הדיון מתחיל בשלב ראשון שהוא מתאר מה הדעות הכלליות, נכון, י' ג', שהוא מתאר את ההוכחות לקדמות לפי המאמינים בקדמות, ועכשיו הגענו מהר מאוד על ההתחלה, לרגע שבו הוא אומר, אין בעצם הוכחות מופתיות. כן. לא לזה ולא לזה. עכשיו מתחיל דיון מחדש. למעשה עכשיו מתחיל הדיון. בשאלה, איך נוכל על סמך מעיון, שכל, נבואה, להעדיף אם בכלל דעה כזאת או אחרת, ומי פה יתחיל הוויכוח? עכשיו מתחיל דרך העיון. מי פה יתחיל הוויכוח? הוא מתחיל להראות איזה אבסורדים יותר גדולים נובעים ממי. נכון. ועל פי מי זה שיש לו אבסורדים גדולים יותר, אותו נשול. יפה, זה חלק, זה סוג אחד של טקטיקה של רמב״ם, ואנחנו נצטרך להתווכח תוך כדי המהלך הזה. מהי באמת דעתו? זאת אומרת, אין ויכוח על זה עכשיו, אתם מבינים, שתחיל המהלך חלק של להסביר את הבעיה. אין ויכוח על זה שרמב״ם חושב שאין הוכחה מופתית. אני לא חושב שיש מי שחולק על זה גם בין הפרשנים. אין הוכחה מופתית. לא לזה ולא לזה. אתם מבינים אבל את הבעיה שיש פה בעיה מקראית. יש פה גם בעיה מקראית, הוא ידבר עליה בפרק קפה. מה נעשה עם התנך? התנך אומר דברים, אז מה? בתנך אין אמיתות? וזו הסיבה שהוא בוחר לנבואה. יש בעיה, יש פה בעיה. וזו הסיבה שהוא מפרש את התנך מאפס כאן. כנבואה. יש פה בעיות רבות במה שהוא אמר. הוא מקבל את המיתות שלו דרך הנבואה, לא דרך השכל. לנו? למעשה זה שני מדיומים נבדלים, בלתי ניתן נגישות. מה? איזה? הנבואה והשכל. רק רגע, לפני הפרשנות, אני רוצה רגע לקרוא את רמב"ם בהקשרו. למרות של השכל של עפות. בהקשרו. אנחנו בימי הביניים. קורא אותו אדם מסורתי שלמד פילוסופיה. הוא בעצם שם לו עכשיו פצצה מאוד גדולה בידיים. הוא אמר, תשמע חביבי. יש לנו בעיה, אמר, יש לנו בעיה. אין הוכחה מופתית, נקודה.
להגיד אמירה כזאת ב-1190 זה דבר מאוד מאוד מרחיק לכת. אבל הוא אומר גם אין הוכחה מופתית לקדמות, בניגוד לכל מה שאומרים בחברה הפילוסופית. אז בעצם הדיון מתחיל מחדש. הוויכוח שלנו יהיה בשאלה במה רמב"ם באמת מאמין. אחרי שאנחנו מבינים שהוא, לא, במה הוא מעדיף, או איך הוא מפרש את האפשרות של חידוש, לא כי יש לו הוכחה מופתית, אלא בגלל שיש צורך להעדיף אותו. אוקיי? אז הספקנים יגידו, יש כזו דעה, אין לו דעה. הנה, תקראו, רואים, אין לו דעה. אפשר כבר להגיד שהוא אומר, אין לו הוכחה מופתית, והוכחה מופתית זה הכי חשוב. לא, זה לא שאין לו דעה. לא, אין לו. העמדה הספקנית היא לא שאין דעה. שאי אפשר לדעת. כן, היא אומרת שיש לנו מגבלות, ואנחנו צריכים לחיות בתוך המגבלות האלו. בסדר, אז זו דעה. נכון, אז הדעה הזאת שחושבים שרמב"ם חושב אותה, הוא לא אומר אותה מפורשות. לא, חושב אבל אפשר לראות. אבל אפשר לקרוא את זה. כן, אפשר לקרוא. הוא חושב ש... ויש פה מסה קריטית. אני חושב שיש אמת. אבל העולם מתרחש באיזשהו אופן, אולי בגמון, יש אמת מציאותית. אבל אנחנו בלתי ברי השגה. נכון. אני חושב שכולם צודקים, שנייה. הטענה הזאת שרמב"ם חושב ככה היא נכונה, אבל לא באשר לחידוש. אני לא נגד העמדה העקרונית שחושבת שהאדם מוגבל ולא יכול להגיע לאמת, זה נראה לי כמו על פניו מובהק מהמורה. זה לא השאלה. זה כמו מסה קריטית שמכוונת. בנקודה, בשאלת החידוש, היא שאלה עצומה, אני חושב שהרמב"ם כן מאמין בחידוש. אני אטען את הטענה הזאת שנגיע עוד מעט, עוד לא התחיל. אבל לא בחידוש אנחנו חושבים. שלום לכל המצטרפות והמצטרפים, אנחנו בפרק י"ז, חלק ב', מורה נבוכים. היינו כבר בכמה וכמה, אני ככה, סיכומון של הסיכומון. בעצם רמב"ם עד עכשיו ניקה את השולחן, אמר לנו אין הוכחה מופתית לקדמות, אין הוכחה מופתית לחידוש. לפי דעת רמב"ם זה גם הייתה דעתו של אריסטו. עכשיו מתחיל הדיון מחדש בשאלה, אז מה יש להעדיף? האם הבריאה המקראית טובה יותר? או הקדמות, מה יותר נכון? או מה יותר מייצר אבסורדים? ואנחנו מתחילים, כן, ואנחנו מתחילים לקבל, מתחילים לקבל שלל טיעונים, אבישי, באמת, מתחילים לקבל שלל טיעונים מעניינים, שרמב"ם מתחיל לבנות לנו טקטיקות, טקטיקות להבנת העניין. קדימה, מתחילים. טוב. פרק י"ז, מי שבבית וקורא שוורץ בטעות, זה עמוד 310. אוקיי. פרק י"ז, כל מחודש שהתהווה לאחר שלא היה, אפילו אם החומר שלו היה נמצא והוא רק פשט צורה ולבש צורה אחרת, טבעו לאחר שנתחדש נגמר והתייצב. טבעו לאחר שנתחדש נגמר והתייצב, אחר מטבעו... כל הרעיון הזה, מאוד פשוט, אנחנו נבין אותו תוך... זה מזכיר את הרעיון של ההיעדר. נבין אותו תוך דקה, קצת שונה. כל השני עמודים הקרובים, ולא הכרזתי ולא הבנתי, אבל זה פרק יחסית ארוך, אבל החצי הראשון שלו זה בעצם אותו רעיון. בסדר? אנחנו נקרא אותו מהר. אותו רעיון עם המשל של הילד. בוא נמשיך. אוקיי. מיד אני אסביר את הרעיון. אוקיי. אז אני מתחילה מהתחלה. כל מחודש שהתהווה לאחר שלא היה, אפילו אם החומר שלו היה נמצא והוא רק פשט צורה ולבש צורה אחרת, טבעו לאחר שנתחדש, נגמר והתייצב, אחר מטבעו בשעת התהוותו והתחלת יציאתו מן הכוח אל הפועל. כלומר, כשמשהו התחדש עבר מצורה לצורה, לא משנה אם הוא עשה את זה בדרך של חידוש מהיעדר או בדרך רגילה. הטבע שלו השתנה. השתנה, ברור, נכון. ואם הוא השתנה, עכשיו תראו את הטיעון המעניין שנכנס. אוקיי, טבעו זה אחר גם מן הטבע שהיה לו בטרם התחיל לנו לקראת היציאה מן הכוח אל הפועל. כן. משל לדבר שטבעו של זרע הנקבה בשעה שהוא דם בכלי הדם, הוא אחר מטבעו של אותו זרע נקבי בשעת ההיריון, לאחר שנגע בו זרע הזכר והוא החל לנוע. ככה האמינו שיש זרע נקבה, זרע זכרי. לא ידעו שיש ביציות. אבל אותו דבר. זה אותו דבר, אבל כן. רק שם אחר. טבעו באותו זמן, אף הוא אינו טבעו של בעל החיים שהגיע לשלמות לאחר היוולדו. אי אפשר להביא ראיה מכל הבחינות מטבעו של דבר שהתהווה, נגמר ונתייצב במצבו השלם ביותר למצבו של אותו דבר, בשעה שהוא נע להתהוות. רק שנייה, צריך גם, זה דוגמה מאוד יפה, שמשה אלברט דיבר עליה, אבל אני מגדיר את זה, הרי יש לנו, יום אומר שיש לנו קשר אינדוקטיבי, אנחנו לא יודעים מתוך מקרה סופי להקיש מה יהיה בעתיד. כל יום, למשל כל יום השמש זורחת, כל יום השמש זורחת. הוא אומר שגם אחר. בדיוק, אני לא יודע. רגרסיה. אז אני קורא לזה, אז רמב"ם פה בעצם מקיש קשר אינדוקטיבי, אבל רטרוספקטיבי.
זה שאנחנו רואים בני אדם נולדים, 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 זה אומר שהאדם הראשון באמת היה ככה. אולי יש פה איזה משהו, תנאים שאנחנו מכירים. הנה, עכשיו. מתנאים היום לא ניתן להסיק על העתיד, אבל הרמב"ם אומר גם לא על העבר. יפה, זאת הטענה. כן. זאת הטענה, ומיד נראה אותה. כלומר, הקשר האינדוקטיבי תקף לא רק לעתיד כמו איום, אלא לפי רמב"ם, הוא לפני איום, מטרים איום באיזה אלף שנה כמעט. כמה, 700 שנה? ואומר, אם אפשר להקיש את זה גם הפוך. כן. כן, אין להביא ראיה למצבו בשעת תנועתו, למצבו לפני שהחל לנוע. כאשר תטעה בזאת ותקיש מדבר הקיים בפועל על טבעו כשהוא בכוח, ייווצרו לך ספקות גדולים ויראו בעיניך בלתי אפשריים דברים החייבים להימצא. ודברים בלתי אפשריים יראו בעיניך מחויבים. נגיד שמצאנו הרמה של כחלים. כן. אפשר היה להגיד על הכחלים האלה שזה היה קודם שולחן? מה זאת אומרת? איך אפשר לדמיין מגרמת כחלים שולחן? לפני שולחן לעץ, כאילו זה. זה מה, וזה היה עץ, חי, איך אפשר לדמיין, איך אפשר לדמיין? זה היה לפני זה. אי אפשר לראות, אז הנה עכשיו המשל על הילד באי בודד, מגיע לזה. המשל הזה, לקוח, אני קראתי ספר ערבי, אני לא יודע אם זה לקוח, משם אני משאיר שקים. איבן יקטע. כן, הוא מצא את זה? איבן יקטע. אני הבנתי שהוא, אני קראתי את הספר, יש לי זור בית. חי בן יקטן, ספר מדהים, מדהים. חי בן יקטן זה סיפור. זה הבסיס של רובן זרקור זה. איבן תופעל כתב... איבן תופעל, נכון. איבן תופעל כתב סיפור על חי בן יקטן. זה ממש ילד שאיילה הביאה אותו. גידלה אותו. הביאה אותו לאי בודד וגידלה אותו, והוא, יש לו תובנות פילוסופיות על הקיום, מתוך הנקודה שהוא לבדו. וזה סיפור שמעורר הרבה מאוד עניינים, ולא ברור ש... זה מה שאנחנו הולכים לקרוא עכשיו? כן, זה ממש סיפור, סיפור מקביל לאי בן יקטן. אם תרצה, אני אביא לכם אותו סיפור מדהים. מקביל לאי בן יקטן. לא, מה שמדהים זה שרמב"ם לא אומר לקורא, הבאתי לך את חי בן יקטן. אוקיי, תודה עכשיו. סיפור מדהים. יאללה. אוקיי. הנח על פי המשל שהמשלנו, שנולד אדם שלם מאוד בטבעו שמלידה. אמו מתה אחרי שהניקה אותו במשך מספר חודשים. וגברים בלבד השלימו את חינוכו של נולד זה באי בודד עד שהגיע לבגרות. אצל אי בן יקטן לא היה גברים, רק איילה. אה, לא, הוא היה לבד עם איילה. רק איילה. עצור. אותו דבר. עצור אבל רגוע. זה תרזן הקדום. עצור אבל רגוע. בלי, יש עטוח, ככה. הכל בסדר. כמו איילה. הוא לקח את המוטיב אם הוא מציין פה, לא ראיתי את זה, שזה רק מוטיב. לא, סטרוז, הוא מעיר פה שסטרוז, השרה, חושבת שזו תשובה של רמב״ם לתופעה. כן. מבלי שהשכיל ורכש דעת, מבלי שראה מימיו אישה או נקבה מנקבות שאר בעלי החיים. והנה הוא שאל איש מבין אלה שהיו עמו, כיצד הגענו לידי מציאות ובאיזה אופן נוצרנו? הילד פילוסוף, אתה רזן. כל ילד הוא פילוסוף. כן. כן. הנשאל ענה לו, כל פרט מבינינו התהווה בבטן, פרט, בבטן פרט ממינו, נקבה, ממיננו, נקבה בצורה כזאת. כל פרט מבינינו היה קטן בגופו בתוך הבטן, נע, ניזון, צומח, כמעה, כמעה, בהיותו חי, עד שהוא מגיע בגודלו, לגבול מסוים. אז נפתח לו פתח בתחתית הגוף, ממנו הוא מגיח ויוצא. והוא ממשיך לצמוח אחרי כן עד שהוא נעשה כפי שאתה רואה אותנו. אותו נולד יתום, ישאל בהכרח ויאמר. מה, השתגעתם? זה לא הגיוני. ואותו אחד מבינינו, האם בשעה שהיה קטן בבטן, נע וצומח, היה אוכל, שותה, נושם, בפיו ובאפו ומוציא? ראי, זה קקי. אוקיי. ואז יאמרו לו, לא. אזי ימהר בלי ספק לחשוב זאת לשקר. ויבנה הוכחה שכל הדברים האמיתיים האלה נמנעים. נמנעים, זה לא הגיוני. מתוך שהוא מקיש מן הנמצא השלם הקבוע. הוא מקיש מעכשיו ובזל מה שהם מדברים, וזה רואה פער גדול. ויאמר, כאשר מונעים מכל פרט מבינינו לנשום חלק של שעה, הוא מת, ותנועותיו פוסקות. כיצד ניתן איפה להעלות על הדעת שפרט מבינינו יהיה בתוך מחל אטום המקיף אותו, בתוך חללו של גוף, במשך חודשים, והוא חי ומתנועע. ועוד שאילו אחד מבינינו היה בולע ציפור, היא הייתה מתה מיד אם מגיעה לקיבה. כל שכן לבטן התחתונה. הוא רופא, כן? כל אחד מבינינו, אם לא יאכל מזון בפיו ולא ישתה מים, ימות בלי ספק. כעבור ימים ספורים. כיצד איפה יישאר אותו פרט חי במשך חודשים בלי אכילה ושתייה? כל אדם האוכל ואינו מפריש ראי ימות כעבור ימים ספורים תוך כאבים חזקים ביותר. זה מחלה ידועה שרמב"ם מכיר. כן, יש גם כל מיני מינים. סוסים מתים מזה. סוסים מתים מזה. איך זה קורה? מי שגדל סוסים מתייבשות הרבה פעמים.
קולקס, קולקס, לא, גם אוכל. זה קשירה של מעיים? כן. איך? סגירה של מעיים, זה נסגר ומתים. איך? מכאבים, זה נורא. ככה, זה במום. איך זה לא קורה בבני אדם? זה קורה גם בבני אדם, זה נדיר בבני אדם. מנתחים. יש להם מעיים יותר עדינים אז. כן, קדימה. כיצד איפה שהזה במשך חודשים מפלילי להפריש ראי? לא נקבו את בטנו של אחד מאיתנו, הוא היה מת כעבור כמה ימים. כיצד איפה טוענים שטבורו של אותו עובר היה פתוח? וכיצד אינו פותח את עיניו ואינו פורס את כפיו ופושק את רגליו בשעה שכל איבריו שלמים ואין בהם מום, כפי שטענתם. טענתם. טענתם. הגברים שסיפרו את הסיפור הזה, זה לא הגיוני, כן? כך ימשיך את ההיקש כולו, שאי אפשר כלל שהאדם יבצר באופן זה. המשל ברור, קדימה, התבונן. התבונן איפה במשל הזה ולמד ממנו לקח, אתה המעיין, ותמצא שמצבנו ביחס לאריסטו שווה לזה. כי אנו, כעל ההולכים בעקבות משה רבנו ואברהם אבינו עליהם השלום, מאמינים שהעולם הובא בצורת כך וכך, והיה כך מכך ונברא כך אחרי... כן, רק שנייה, מה אריסטו עושה? אריסטו למעשה לוקח את המצב היום ואומר לי, זה היה ככה לנצח. ואנחנו, אומר רמב״ם, אנחנו יותר כמו הגברים שסיפרו לילד. אנחנו אומרים שהעולם נוצר כך וכך, וכאילו הייתה בריאה, ויש חמישה ימים, שבעה ימים. אריסטו כאילו לקח, בעצם אריסטו אומר, כמו שאתה עם הרשוק, ככה היו לנצח. אנחנו מאמינים שזה הבדל. אבל הנה הוא אומר, והנה מתחיל אריסטו לחלוק על דברינו, ולהביא נגדנו ראיות מטבע המציאות הקבועה, השלמה, הקיימת בפועל. כאילו עכשיו. אשר אנו מודיעים לו, שאחרי שנתייצבה והגיעה לשלמות, אינה תומה אף במשהו למה שהייתה בשעת ההתהוות. והיא שוב על ידי מציאות לאחר העדר... אבל שימו לב שזה לא אותו דבר. זה מה שאני רוצה לומר. אמנם רמב"ם עושה שימוש במשל הזה. המשל הזה הוא פיזיולוגי, ליניארי, מרחב וזמן, אבל זאת לא הכוונה שלו. זה לא להתבלבל. זה הפשט שלו. לאחר העדר גמור, התינוק שנולד, הוא לא נולד אחרי העדר גמור. יש שוני ב... בהקבלה. אלא מה? המשל נועד רק להגיד דבר אחד. שאי אפשר להסיק. אין מה להסיק את אותו אחורה, דבר. אחורה, כן. זה הכל. נשים לב לנקודה הזאת עכשיו. אוקיי. המשל לא אומר שרמב"ם מאמין את כל המהלך, שהוא מאמין את, על, על, על חידוש כפשוטו. הוא בא ל... אין פה חידוש כפשוטו, אל תתבלבלו, אני עוד נחדד את זה. כן, איפה אתה קורא את זה פה? לא. הנה, הוא אמר שאנחנו מאמינים שהוא עבר את המציאות לאחר היעדר גמור. הילד שמדובר עליו, אתר הזן, שלא מאמין, גם הגברים שסיפרו לו, לא סיפרו לו על, על יצירה מהיעדר גמור. רק אמרו לו, או אנחנו לא יודעים מזה, שהוא לא מצליח להאמין, כי מה שהוא רואה, הוא לא מבין איך היה קודם. לכאורה הקרישולוגי אומר, שאנחנו מהמצב היום, אנחנו לא יכולים להסיק מה היה לפני. נכון. נכון. זה הכל. לא, לא, ויש פעם גדול פה משהו ציין. זה לא אותו דבר, כמו להגיד, שאני יודע שהיה התפתחות של חומר מחומר. זה לא מה שרמב"ם מתכוון. זה בדיוק מה שאני רוצה להגיד. שלות, המשל עלול לבלבל. כן, שאחר כך הוא ידבר על היעדר גמור בעצם. כן, והוא מדגיש פה שזה היעדר גמור, זה לא כמו שזה... זה בטורף היעדר גמור, זה לא משהו שאפשר לתפוס. זה לא בטורף, דיברנו על זה הקודם לכן, על החידוש והשפע. איך יכול להיות היעדר גמור? זה לא היעדר גמור. בוודאי שזה היעדר גמור. זה אלוהות גמורה. היעדר גמור שווה אלוהות גמורה. דיברנו על זה, אבל על זה דיברנו. אני לא סתם, עכשיו זה קצת שכחתם, אבל בכוונה המושג הזה נמצא ברקע. רגע, זה היעדר גמור של צורה, נכון, בוא נדבר, לא, יש אפשרות שיש מצורה לצורה. דיברנו על זה, על המעבר מצורה לצורה. בואי נמשיך, לאט לאט. בסדר שזה ברקע. לא, היעדר גמור, בסדר. אל תפתרו את הבעיות עכשיו. המושגים ברקע הם אלה שהם שפשו אותם. לא יכול להיות היעדר גמור, כי היעדר גמור זה היעדר אלוהות גמור. זה אלוהות גמורה. בואו נמשיך, היינו כבר בנקודה הזאת. בסדר, אנחנו חוזרים אחורה, אבל היינו במלאכים ובחידוש, ודיברנו על זה שיש חידוש מהיעדר גמור. כן, ברור. חידוש לאחר היעדר, מודגש. פרק זין ופרק יונבט. היעדר גמור זה בעצם מוחלטות האל. אבל רגע, אורן, זה נקודה שאנחנו... אני כבר אמרתי בפרק זין שקראנו אותה, נפתרו הבעיות. מה? חשבתי שאני צוחק. אמרו לי, לא, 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 לא יכול להיות. ישב אילן, אמר לו, זה לא נכון. אבל לזה התכוונתי, ששם כבר נסגר הסיפור, מי שהבין את העניין. אבל רמב"ם עוד לא סוגר. הוא משאיר לנו רעיונות באוויר. זה מורכב. בואו נקרא את פרק יוזן, חברות, הוא פרק חשוב. עכשיו מתחיל הדיון. איזו טענה קיימת נגדנו מכל מה שהוא אומר? הטענות האלה מחייבות רק את מי שטוען שטבעה הקבוע של המציאות הנוכחית מורה שמציאות זאת מחודשת.
דברי כבר הודיעתיך שאת זאת אינני טוען. שימו לב, זה נורא מעניין, כן. כן? הנה, זה מדגיש את מה שאני טענתי. טוב, אתה צריך לעזור לי פה. אני אסביר, אני מסביר. אין, איזה טענה הוא יכול לטעון כלפינו, רמב"ם? מה הוא טוען? שהמציאות, טבעה של המציאות, מי שטוען, אם, כאילו אנחנו, הוא אומר עלינו, כאילו אנחנו טוענים, שטבעה של המציאות מורה שהיא מחודשת. אוקיי, נכון. אבל זה לא מה שאנחנו טוענים. רמב"ם אומר, אני לא טוען שמתוך ההתבוננות במציאות אני חושב שהיא מחודשת. אפשר להסיק את החיסון. זה הקלם, זה הקלם. אוקיי, אוקיי. אנחנו לא, אנחנו לא ככה. אוקיי, הבנתי. זה נורא חשוב. ורמב"ם מחלק את עצמו מקהל המסורתיים. בשביל זה בדיוק הוא הביא את המשל. אבל נא להבין, זה מאוד חשוב. כן. הדתות בזמנו מוכיחות גם את קיומו של אלוהים וגם את החידוש באמצעות הקיום. כן. יש קיום? כן. הקיום מורה על זה שחייב היה להיות מקיים, שמחדש את זה. וזה רמב"ם אומר, לא, לא. אוקיי. לא את זה אני טוען. הרי אני חוזר איפה ומציין לך את עיקרי שיטותיו, והראה לך כיצד שום דבר מהן אינו מחייב אותנו כלל. שיטותיו זה אריסטו? כן. אוקיי. שהרי טענתו היא שהאל הביא את העולם כולו לידי מציאות מן ההיעדר, ויצר אותו עד אשר הגיע לשלמות כפי שאתה רואה אותו. אריסטו אמר שהחומר הראשון אינו מתהווה ואינו קלה. הוא התחיל להביא ראיות לכך מן הדברים המתהווים וקלים, והבהיר שמן הנמנע שהחומר הראשון יתהווה. וזה נכון. שימו לב, הוא מצדיק את אריסטו בכמה נקודות, וזה אומר שאופי החידוש הוא מתכוון עליו שונה. אוקיי. שימו לב, הוא מתחיל לחדד לנו את העניין. אוקיי. וזה נכון, כי אנו לא טענו שהחומר הראשון התהווה כמו שבן אדם מתהווה מן הזרע. הנה ההבדל בין המשל שראינו לבין מה שרמב"ם מתכוון. ולא שהחומר הראשון קלה כמו שבן אדם קלה אל האפר. אלא טענו שהאל הביא את החומר הראשון לידי מציאות מלא דבר. מלא דבר. כמו שהיה no time, זוכרים? כשהוא כפי שהוא לאחר הבאתו לידי מציאות. בדיוק. קרסקט קורא לזה היעדר מוחלט. אז, אבל, אוקיי, בתוך ה... זאת אומרת, ביעדר מוחלט יש את האל. האל הביא את החומר הראשון. לאחר היעדר מוחלט. האל היה קיים גם במצב שאנחנו קוראים להיעדר מוחלט. לדעתי אישית, כן, רק האישית, שקרסקס אומר להיעדר מוחלט, הוא מתכוון להיעדר יחס בין הסופי לאינסופי מוחלט. בואו חברים, אנחנו רגע אחד, לא צריך עכשיו להסתרבך. בואו רק נבין את הטענה הספציפית. רמב"ם עכשיו מבודד את הטענות שטוענים כלפי הטענות כלפינו, כלומר כלפי המאמינים בחידוש. ובעצם מצטדק ואומר, אני לא אמרתי, כמו הקלם, שהחידוש הוא כמו שילד נולד מזרע של זה. זה לא מה שאני אמרתי. לא, לא, אני אמרתי משהו אחר. הוא מתאר פה ממש אחד את החידוש בעיני הצורך. עוד פעם, מזווית אחרת, עוד פעם הוא נוגע בחידוש בעיני רמב"ם. אני כל פעם אומר, אם כי זה לא כוונתו כרגע. הוא רק רוצה לברוח מהטענות נגדו. בסדר? שימו לב, כל פעם יש תפקיד לכל פרק. זה חשוב. בואו נמשיך. עולה מזה משהו בהחלט שמרמז על מה ידעתו בטח. תראי רגע אפרת. כן, כלומר כל דבר מתהווה ממנו, וכל מה שהתהווה ממנו יכלה אליו? יכלה אליו. החומר הזה ראשוני. כלומר החומר הזה הוא רק לובש צורה חדשה, נגיד הופך לאדם, וחוזר להיות להתפרק לחומר קדמון. הוא לא ימצא מאורטל מצורה. ההתהוות והכיליון נגמרים בו. שימו לב, הוא לא ימצא מאורטל מצורה. כלומר אין לו חוסר צורה, אלא רק משנה צורה. הצורה שלו מתחדשת. מחליף צורה. ואילו הוא... למעשה היום אנחנו קוראים לזה גנטיקה, סוג של גן. רגע, זה מסובך מספיק בשביל ללכת למודרנה. בואו נשאר ברמב"ם. ואילו הוא אינו מתהווה כמו שמתהווה מה שמתהווה ממנו. ואינו קלה. ואינו קלה כמו מה שקלה אליו, אלא הוא נברא. וכאשר רוצה בוראו, הוא מביאו לידי היעדר גמור ומוחלט. אז מה אנחנו צריכים? לעמוד על המהות של החומר הראשון? זה משהו... לעמוד על ההבדל בינינו לבין אריסטו. יש עוד שאלה, זה מה שאנחנו צריכים. אצל אריסטו, הכל, יש רק חומר קדמון, וזה הקדמוניות. אצלנו החומר הקדמון בעצמו נברא. זה ההבדל. ותשאל השאלה, אני לא יכול להתאפק, אבל אני לא יכול להתאפק, אתם עוד נגיע לנקודה הזאת, אבל תסתכלו. הוא כתוב, וכאשר רוצה בוראו,
הוא מביאו לידי היעדר גמור. יש רק נקודה אחת במורה שבה אנחנו רואים שזה קורה. רצון האל. לא, רצון האל הוא בלתי יוצא ממנו. חלק א'. מתי הוא מונע? בנבואה. בסדר? זה מובן מאליו. אבל זה רמז מטרים לאותו עיקרון. אבל אלוהים רוצה שעולם יתקיים. לא, שיש עיקרון... אלוהים לא רוצה שעולם נמנע. אני פה לא רוצה להגיד... אם אלוהים היה רוצה שעולם ימנע, הוא יהיה מונע. לא רוצה להגיד דעתי. אני רוצה לרבוז לכם לכיוון שמדובר פה בתחומים מטאפיזיים ולא בעניינים פיזיולוגיים. לא מדובר, רמב"ם בורח מהעניין, מהזרע שמביא ילד, שהוא בורח מהליניאריות הזמנית והפיזיקלית הזאת בכלל. הוא עוסק פה בתחומים אחרים, תקשיבו לו, תקשיבו לו. שנייה, הפסקה עוד חשובה. תגיד לשאול, אני יודע שזה לא בזמן ולא במרחב, הוא לא בזה בכלל. הוא לא בשאלה הזאת. הוא כרגע מטרה שלו להדוף את הטענה המוצדקת, אילו הוא היה חושב, כמו כל הקרה. של הילד. שזה בריאה מחומר לחומר לחומר. זה לא, הוא התכוון ש... הוא לא התכוון ש... רמב"ם לא מתכוון שאלוהים יצר חומר במובן הפשטני שאתם רואים. לא, אבל תראה, הוא אומר כך. הוא אומר. אלא טענו שאל הביא את החומר הראשון לידי מציאות. מלא דבר. מלא דבר. כן. שהוא לא היה, והוא קיים. למה? נכון? כן. אוקיי? לא, אז... מלא דבר כפי שהוא לאחר הבאתו לידי מציאות. אוקיי. כלומר, כל דבר מתהווה ממנו מהחומר הראשון, וכל מה שהתהווה ממנו יכלה אליו. והחומר הראשון מגיע מכלום, יש מאין. כן. לא, אז אני אומר... צריך לדון במושג, היעדר גמור כבר היינו שם. לא, או שאנחנו צריכים להבין מה זה החומר הראשון הזה יותר טוב. לא, את היעדר אנחנו צריכים להבין, את החידוש והיעדר, היינו שם כבר פעם. מה זה? היינו שם, אנחנו נחזור שם. הבנו, הוא שם את זה בהתחלה, ואמרנו שחייבים להבין את זה כדי להבין את זה. אני מבין את המשהו. אפשר להגיד מה שהוא רואה, פרשתך? אני מבין פה משהו אחר לגמרי, עכשיו זה התחלה לי, שכחתי את זה וקראתי את זה, קראתי את זה פה לעצמי. רמב״ם פה מראה שאין סתירה בין הקדמות של אריסטו לבין הבריאה של רמב״ם. בדיוק מה שאני טוען. הנה, למה הוא אומר? בדיוק מה שאני מנסה לטעון. הנה, מה שאני אומר. אבל הלכת קדימה שלושה צעדים. נורא קדימה. רמב״ם כאן מסביר כי תורת חומר קדמון של אריסטו בלתי מתאווה. הוא בלתי מתאווה. אינה מתנגשת עם הבריאה של היהדות. למה? כי המשמעות של קדמות חומר קדמון, הקדמות של החומר הקדמון, זה על המשמעות של בריאת חומר קדמון ביהדות. כי אין בריאת חומר קדמון נוצר כמו הדברים האהובים, אלא הוא נוצר עם היעדר מוחלט. כן. כלומר, החומר הקדמון הוא היה לפני הזמן. וכשהיה רצה אל, הוא עשה את זה. והרצון הזה של הקדמוניות, קדמונית העולם למעשה זה אחר הבריאה. הבריאה היא המעבר מן היעדר הרצון לרצון של האל. הוא אומר כאן, אבל מה זה? הוא התחיל להעביר היום. שימו לב, הוא אומר, אריסטו מה שהחומר הראשון אינו מתאווה ואינו קלה. והוא התחיל להעביר היום מן הדברים מתאווים והעביר שונה מה שהחומר הראשון יהיה מתאווה. ואז הוא אומר, וזה נכון! הנה הוא אומר כאן, וזה נכון, תקראו. כן, אבל למה זה נכון? וזה נכון! אז קודם כל זה נכון. אם זה לא היה נכון. אבל למה זה נכון? אז כאילו הוא אומר פה אין פה סתירה. כאילו אנחנו יכולים להכיל את זה ביהדות, את הפרשנות הזאת של הקדמונים. כי אנו לא טענו שהחומר הראשון התהווה כמו שבאמת. הנה. אבל זה לא אמרתי קודם. זה לא סותר את המשפט הזה? חברים, זה כבר טענו. האל הביא את החומר הראשון לידי מציאות מלא דבר. אבל השאלה היא, אנחנו כל הזמן, אני אמרתי לכם כבר קודם שדיברנו על השפע ועל החידוש. שדיברנו על זה לפני כמה, להשתחרר מזמן ומרחב. מליניאריות הזאת שמאפיינת את החשיבה שלנו, חייבים להשתחרר, לצאת ממנו. הוא לא מדבר על זה, מובהק שהוא לא מדבר על זה, אוקיי? אם לא נעשה את המהלך הזה, לא נצליח להבין את המהלך שרמב"ם מדבר עליו. עכשיו זה ייקח לנו זמן, בואו ניקח לאט לאט את המאמץ הזה. אני רואה אותו סתירה. אריסטו הבהיר שמן הנמנע שהחומר הראשון יתהווה. סבבה? ואז הוא אומר, טענו שהאל הביא את החומר הראשון לידי מציאות מלא דבר כפי שהוא היה... מלא דבר. כן, נו. מלא דבר. זה לא סופטר את זה שהחומר הראשון... זה דבר מדהים שרק לפני כמה פרקים היינו בנקודה כזו בדיוק. ממש. לא הייתי בשיעור. באותם מילים. מנום טיים, היינו בזה. היינו בזה בדיוק. היעדר הגמור. אנחנו נחזור, אתם ראיתם היעדר גמור? דיברנו על היעדר גמור. על חידוש מהיעדר גמור. פרק זה. שנייה עוד משהו כאן. שימו לב, הוא אומר פה, כאשר רוצה הוא בואו, נכון? הרצון של אלוהים זה לא הרצון ששייך לעולם הפיזיקלי, אלא זה משהו שהוא סיבת עצמו. זוכרים שהוא אומר את זה בפרקים הראשונים? זוכר רואי? איך? הרצון של אלוהים לא יוצא ממנו, הוא רצון שבתוכו. ולכן הרצון של הבריאה הוא זה תחום שלא קשור לפיזיקה. לכן הפיזיקה היא קדמונית. הבריאה היא תחום של אלוהות. אבל זה משהו שדיברנו ביום חמישי, ממש ככה. ממש על אותם דברים דיברנו.
כן, אבל זה כלומר, הבריאה היא התחום שקשור. קשה לתפוס את זה להשתחרר במרחב זמן. אז זהו, ובמחשבה נורא קשה להשתחרר. תמיד אנחנו חושבים ליניארית, אז זה היה קודם, אז מה היה קודם, אז הוא נוצר, אז הוא היה כך מיד. נכון. אבל זה לא, זה לא זה. אז מה זה כן? לאט לאט, לאט לאט, כן. בואו נדעת, בואו נפרק את הטענה. בינתיים רמב"ם רק רוצה להפריד, להרחיק ממנו את הטענות הלא נכונות שטוענים כלפיו. זה לא. יאללה. שנייה, אבל רצונו הוא עצמותו. הרצון של אלוהים זה העצמות שלו. והעצמות שלו היא מה שקיים. אבישי? ולכן יש פה תפיסה פתאיסטית. היא הסתבכה פה, זאת תפושה שלנו קודם. דווקא זה יותר... יש פה תפיסה פנתאיסטית בעצם. אני לא יודעת מה זה פנתאיסטית. פרשנות אחת אפשרית. בואו נמשיך חברות, אני רוצה שנקרא את י' ז' ונכיר אותו. את הטענות זו אחת אחרי השנייה, ואחרי זה נדון במשמעויות שלה. כן. בסדר, אנחנו ממשיכים, לא הבנו ואנחנו ממשיכים. ממש כך אנו אומרים גם באשר לתנועה. כי הוא הביא ראייה מטבע התנועה שהיא אינה מתהווה ואינה קלה. אוקיי. וזה נכון. וזה גם נכון. כי אנו טוענים שלאחר התנועה, לאחר שהתנועה נמצאת בטבעה זה הקבוע לה, שוב לא יתואר שהיא תתהווה קליל או תחלה קליל, כמו שמתהוות התנועות החלקיות המתהוות, וכמו שקלות התנועות החלקיות. כאן אני רומז לכם כבר פה רמז מטרים שבעצם רמב"ם מודה שגם העולם יישאר נצחי. זה גם עמדה שהיא מן הסתם בסתירה לכתבי קודש. הולכת להיות לו בעיה עם זה. בסתירה עם הכתבי קודש? בוודאי, כי העולם יש לו גם אחרית הימים. מי שמטורף בנושא הזה של נצחת בכלל זה קרסקס, הוא טוען שיש כמה אופציות, או שעולם קדמון, או שעולם יארס, או שעולם עתיד יארס, או שעולם זה, והוא נותן גם עוד אופציה שדעתו היא נכונה כנראה, כתוב בורא עולמות ומחריבן, כלומר שיש בריאה דיאכרונית, בזה אחר זה. אז רמב"ם פה חושף את דעתו, שאריסטו צודק שהתנועה היא נצחית. שימו לב, זה אמירה מאוד... אבל שימו לב, היקום הוא לא משתנה אצל קרסקס, היקום אחד, אבל בתוכו עולמות, כלומר מערכות שמש, תרצו אבולוציה, נבראות... זאת אופציה לא שונית. חשבתי דווקא מונדות אתה רוצה. לא, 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 המציאות היא אחת. הוא קורא לאלוהים... והיא נצחית. הוא קורא לאלוהים מקום של עולם. בואו כבוד על המקומו. וכן הדין בכל מה שמתחייב מטבע התנועה. לא רק שנצחית, אי אפשר שלא יהיה מקומו של עולם. כלומר, יקום זה הגוף של אלוהים שאנחנו חיים בתוך הגוף שלו. כן. סתם אני עכשיו מחשת בצורה מטאפורית. כמו כן, הקביעה של התנועה הסיבובית אין התחלה, היא נכונה לאחר שהובא לידי מציאות הגוף הכדורי הנע בסיבוב. רגע. בתנועתו אין להעלות על הדעת התחלה. כך אנו אומרים, גם באשר לאפשרות החייבת לקדום לכל מתהווה. כי זה מתחייב רק במציאות הקבועה הזאת, אשר כל מה שמתהווה בה, מתהווה. רק במציאות הקבועה הזאת, של מרחב וזמן. כך. בדיוק מה שאני מנסה פה לחדד, לאט לאט, רק מדבר, רק מדבר. לא, אני רוצה לחזור. אשר כל מה שמתהווה בה, מתהווה רק מדבר נמצא. אני מנהל אותו חוזר, אבל אתה מבין אותו כבר די טוב. אבל דבר הנברא מהיעדר, אין לו דבר שניתן להצביע עליו, לא בחוש ולא בשכל. ולא בזמן ולא במרחב. שתקדם לו האפשרות. זהו, אבל זה בדיוק הכל. זה יש פה מהלך מטאפיזי, לא קל. אנו אומרים זאת. אנו אומרים כזאת גם על היות השמיים ללא ניגוד. זה נכון, אלא שאנחנו לא טענו שהשמיים יתהוו כמו שמתהווה. סוס או דקל, הנה, עוד פעם, אותה טענה חוזרת על עצמה. כן. לא טענו שהרכבה מחייב... שיחלו כצמחים וכבעלי החיים מפאת הניגודים שבהם. זה לא. המושג בריאה איננו חל על קטגוריות המרחב זמן שאנחנו מכירים. זה לא משהו מתכוון. כן. וזה כבר אני חוזר. אם נחזור לפרק ז', נעשה את התרגיל הזה, אתם תראו שכבר הוא אמר את זה שם, בעצם. אבל הוא אומר גם שבעצם מה שמתהווה ומתקלה, זה קשור לניגודיות שקיימת. כן, אבל זה בגלל שהם חיים הם חיים בפיזיקה. הבריאה היא לא בפיזיקה. החידוש הזה הוא לא פיזיקלי. כלומר, יש פה הבחנה קטגורית. מבחינה קטגורית פיזיקלית, יש קדמות. הבריאה היא קטגוריה אף מטאפיזית. היא קטגוריה... היא לא בפיזיקה. חשוב להבין. היא קטגוריה חורגת. בואו, אנחנו נעצור על זה עוד מעט. ולכן גם קרסקס אומר שיש בריאה ויש קדמות בו זמן.
בואו נדבר על זה עוד מעט, רגע, חברים, נבין את התאריך. עיקרו של דבר הוא מה שציינו, שמצבו של נמצא בשעה שהוא שלם ומושלם, אין בו כדי ללמד על מצבו לפני שהגיע לשלמות. זה, הטענה הזאת הובהרה בפרק הזה, נכון? גם אם אין גנאי עלינו ממה שאמרו שהשמיים נוצרו לפני הארץ, או הארץ לפני השמיים, או שהשמיים נוצרו בלי כוכבים, או מין של בעלי חיים ולא מין אחר, שכן כל זאת היה בשעת התהוות המכלול הזה, כשם שבשעת שבשעת התהוותו של בעל חיים, ליבו מתהווה קודם לאשכים, כפי שאנו רואים בעינינו, והורידים לפני העצמות. אף על פי... בתובנה מעניינת שבמאה ה-12 לדעת את זה. לא, בטח היו מלא נפלים, ואז הוא קינקח וראה מה קודם למה. אף על פי שאחרי הגיעו לשלמות, לא יימצא בו איבר אחד בלעדי איבר מכל האיברים, אשר אין הפרט יכול להתקיים בלעדיהם. עוד פעם? אף על פי שאחרי הגיעו לשלמות, לא יימצא בו איבר אחד בלעדי איבר מכל האיברים אשר אין הפרט יכול להתקיים. אבל הוא טוען פה טענה עכשיו הפוך על הפוך. כי הוא מדבר. שזה לא ככה במקרא. בוא נמשיך. כל זה נחוץ גם כן כאשר מבינים את הכתוב כפשוטו. כפשוטו. אף שאין העניין כן, כפי שהובהר, לכשנעיין בדברים ביסודיות. הבנתם? זה לא כמו שבמקרא. כי יש פרשנים שאמרו, רגע, איך זה יכול להיות שאלוהים ברא את הזה, ואז כבר היה אור, איך היה אור? כאילו, מתייחסים לבריאה באופן פיזיקלי, מכני. כן. אז יש סתירות בבריאה. כן. תקראו, אז, אז רמב״ם לגמרי מחלץ אותנו בעניין. כן. את יכולה לעשות מה שאומרת אותם? מה, אם אתה מתייחס לחידוש, לכל רעיון החידוש, כעניין פיזיקלי, פשטני, כמו שרוב בני אדם חושבים, אתה גם מגיע לסתירות במקרא, בטקסט של בראשית א', זה לא מסתדר. איך יצר את זה? כל פעם יש מלא פרשנים שלי, ואיך זה נוצר אם זה לא היה עדיין, יש שם אין עדיין אור, אז איך זה, כל מיני. כלומר, בעצם מה שאנחנו עושים, אז הוא אומר זה לא זה. הילד שמשתמש בתנאים הפיזיקליים שהוא רואה, הוא מנסה להקיש על הבריאה מתוך תנאים שלא קשור לפיזיקה, מה שהוא רואה היום, כלומר, זה הבנתי, זה בדיוק משהו. ורמב"ם רוצה להגיד שבתיאור המקרא את הבריאה, זה תיאור אלגורי, זה לא תיאור שמנסה לספר את הפיזיקה באמת. שאלוהים לקח ועשה אור, ואז הוא עושה חושך. נכון, לא, אבל זה מאוד חשוב פה, כי... תיאור הבריאה מדבר יחס. זה לא סתם אלגוריה כללית פה, זה ממש רציני, כי זה החידוש עצמו. סיפור שהוא כתוב ממש, כתוב, ויהי אור, ויהי חושך וזה, ויברא את הימים הגדולים, בסדר, ויקרא ללילה, ליום לילה, אז יש פה, איך יש מאורות גדולים לפני שיש, יש פה, יש בעיות בתיאור המקרה. כן. ראוי שתשמור בלבך עניין זה, כי הוא חומה גדולה. אשר בניתיה סביב התורה המקיפה אותה ובולמת את אבניו של כל המיידע בה. המיידע באבנים, רמב״ם אומר לנו בעצם שמה שעכשיו הוא טען, הרעיון החידוש מחוץ לפיזיקה, זה הדרך שבה אפשר להגן על התורה. כי תוקפים את התורה. המדע, כל מי שטוען טענות בדבר קדמות או בדבר תוקף את התורה עצמה. כן. אז רמב"ם אומר, אני בניתי חומה שהיא בעצם זה, הטענה הזאת, שזה לא פיזיקלי. שכן אם יטען אריסטו, כלומר מי שמחזיק בדעתו ויאמר, אם מציאות זאת אינה מורה לנו, מניין יודעים אתם שהיא התהוותה, ושהיה טבע אחר שיצר אותה. נאמר או נאמר? נאמר זה אינו מחייב... נאמר זה אינו מחייב אותנו על פי מבקשנו, כי אתה אין לנו מבקשים להוכיח שהעולם מחודש. אלא מה שאנו מבקשים הוא האפשרות שהעולם מחודש. בדיוק. כל מה שרצינו להגיד עכשיו, זה לא שאיך העולם אם בכלל מחודש. אלא רק שיש אופציה כזאת. מחשבה כזאת היא לא בלתי אפשרית. זה כל מה שרמב"ם מנסה להגיד בזה. טענה זאת אינה נעשית בלתי אפשרית בכך שמביאים ראיה מטבע המציאות. אשר אין לנו מכחישים אותו. מכיוון שהוכח שהטענה אפשרית, נחזור אחרי כן ונכריע לטובת דעת החידוש. יפה, הוא רק פתח את הדלת עכשיו לאופציה הזאת. כן. אז ככה, מה? בתחום זה לא נשאר אלא שיבוא הטוען ויטען, שהיות העולם מחודש נמנע לא מצד טבע המציאות, אלא מבחינת מה שהשכל קובע באשר לאלוהה. עד עכשיו הטענות היו, הדיון היה, ביחס לקיום החומר, כן. קיום המציאות, הטבע. כן. עכשיו, יש לנו שלוש טענות שנותרו לנו מפרק י' ד'. נכון. הטענות מצד האלוהים. שנייה, אם כל דבר שנעשה זה שכל אלוהים, ושכל אלוהים רצון אלוהים, אז הבריאה זה רצון אלוהים.
וזה משמעות. רק רגע, יש לנו פסקה אחרונה, אתה מפרש. יש לנו פסקה אחרונה בפרק י"ז, ואז דיון נעשה, בסדר? אוקיי. פסקה אחרונה. פרק י"ז. בתחום זה לא נשאר, אלא שיבוא הטוען ויטען שהיות העולם מחודש נמנע לא מצד טבע המציאות, אלא מבחינת מה שהשכל קובע באשר לאלוהים. דיברנו על זה שהאלוהים עצמו הוא קבוע. מדובר בשלוש הבחינות שהקדמתי וציינתי. בפרק י"ד. שמהן הם מביאים ראיות לקדמות העולם מצד האלוה. הנה אראה לך בפרק שיבוא, מאיזו בחינה יש לעורר ספק ביחס אליהם. כלומר, לחשוב שלא הסתתי, אני אראה לך שיש פה ספק. עד? מאיזו בחינה יש לעורר ספק ביחס אליהם, עד ששום ראיה מהן לא תיקון. יפה, רבה בעצם אמר, עד עכשיו פירקתי את הטענות על קדמות העולם. או לפחות סדקתי את העניין. זה לא הוכחה מופתית, וגם זה לא... מה שהם יטענו כלפינו לא מדויק, אנחנו לא מתואנים טענות פיזיקליות. זה הפרק הזה. כן. עכשיו אנחנו נתחיל לדון בטענות על קדמות מהצד של הטענות על אלוהים נצחי. כן. שזה מאוד מעניין. שזה יהיה מאוד מעניין, אנחנו עוברים לעוד, אנחנו סדור. אתם רואים שאיש מאוד מאוד סדור. ואני לא הייתי מציע לקפוץ למסקנה. כן, אז הוא בנת מבנה רשתי מטורף, אה? לא לקפוץ למסקנה במה הוא באמת מאמין, אלא רק לנסות להבין עכשיו איך הוא מסדר את הדברים. ועכשיו מה רצית להגיד? שהעולם, זה הייתה לך תובנה מהקריאה פה. שבעצם אנחנו לוקחים את המשל של הילד ששואל על העולם, לא ניתן להקיש בין העולם כפי שהוא, לבין העולם כפי שהוא היה, איתה במתנאים שבמה. אבל שוב, המילה היה... אתה מניח... לא זמן, בריאה. אתה מניח זמן בתהליך פיזיקלי. אז למה אתה רוצה להגיד את זה? שבטח שלא להבין, לא ניתן להבין את הבריאה מתוך הפיזיקה האריסטוטלית. שיהיה פיזיקה של הציוד, של הטבע כפי שהוא. מבחינת הפיזיקה האריסטוטלית לא ניתן להבין בריאה, ולכן יש קדמות. מבחינת המשמעות התנ"כית, שהיא עומדת על רצון אלוהים ושכל אלוהים, כן ניתן להבין בריאה. בסדר, אבל לפני המטרות האלה. איך נגיע לנקודה הזאת? החלה נכונה, אני חושב. כן. אני חושב שאנחנו צריכים לעשות את הפרק. אתה מקבל אותי? אתה מקבל את ההפנה שלך? כן, תחזור לפרק. הכותרת שלך נכונה, אני רק רוצה שאנחנו ננסה לא לשכוח דברים שנאמרו אך לא מזמן, פרקים אחדים אחורה. בסדר? אני קורא את כל פרק ז' ברצף. אוקיי. בסדר? רות, עכשיו זה אולי, אולי נגבל לך אומרים? שנייה, חכה, למה אתה מתקדם? לא מתקדם, אני חוזר. אה, למה? לפרק ז'. מה יש שם? על הידר המוחלט. אז חכה, חכה עמוד. 282. פרק ז'. שנייה, חכה, חכה. אין לך פרקים בשוורץ שלך? כן, יש פרקים. שוורץ שלך, יש פרקים בפרק ז'. הבהרנו את שיתוף השם מלאך. זה כבר... שהוא כולל את השכלים. למה אתה קשר את זה במה שקראנו עכשיו? מה יש לו? הרמב״ם מבטיח לנו שזה משהו, הוא ביקש מאיתנו לקשר את זה. אני לא מקשר את זה כי אני רוצה. איפה הוא ביקש את זה? בפתיחה, בפרק ב' או אחד הפרקים הוא אומר, כדי להתחיל לדבר על החידוש, אני חייב להקדים את השכלים הנבדלים. שזה תל, הוא עושה פה מעלה. אוקיי, לא, אבל אני רוצה להבין. אז רמב"ם אומר שאי אפשר להבין את החידוש בלי להבין את השכלים הנבדלים. אבל הוא אומר, שכלים נבדלים? לא, לא. העולם עוד משהו. לא, אז זה הכל ביחד אבל. זה אותו אחד. נמצא את שלושה. שכלים נבדלים, מהלכים ושפע, זה סיים. הנה, תן לי רגע לקרוא. הנה, הבהרנו את שיתוף השם. מלאך, שהוא כולל שכלים, גלגלים, יסודות, מפני שכולם מבצעים צו. אבל אל תחשוב שהגלגלים והשכלים הם בדרגת כל הכוחות הגופניים אשר הם טבע ואינם משיגים את עשייתם. כלומר הם איזשהו כמו בלטה. זאת אומרת הם משיגים גם הגלגלים. למה? עכשיו שימו לב, זה חשוב. אלא הגלגלים והשכלים משיגים את מעשיהם. הם בעלי בחירה ומנהיגים. כן? הגלגל. למה הוא בעל בחירה? כי יש בו תבונה. אלא שלא, עכשיו יש הבדל, שלא כמו בחירתנו והנהגתנו, הנהגתנו, המילה הנהגה חזרה את מוטיב חוזר, שכולם בדברים מתחדשים. התורה כוללת דברים מפורשים אמירים תשומת לבנו לכך. המלאך אמר אלות וכן הלאה, וזה הוא אמר ישמר מפניי, ישמר כל אלה מורים לך שהם משיגים את מעשיהם, כלומר הגלגלים. גם הם משיגים את מעשיהם. ושיש להם רצון ובחירה בהנהגה המסורה להם. הגלגלים. כפי שיש לנו רצון
במה שנמסר לנו, וניתנה לנו היכולת עליו בשורש היותנו. אלא שיש ואנו עושים מעשים לקויים, ולהנהגתנו ועשייתנו קודם ההיעדר. אוקיי. ואילו השכלים והגלגלים אינם כך. הם לא בהיעדר. אין להם היעדר, משום שהם תבונים, אין לא כבונים כמונו בכל. אלא לעולם עושים את הטוב, ואין אצלם אלא הטוב. כפי שנבהיר בפרקים אחרים. כל אשר להם נמצא בשלמות ובפועל תמיד. הם בפועל תמיד. אנחנו לא בפועל תמיד. ולכן אלמנט החידוש מתוך היעדר פועל אצלנו. זה המילים שכתובים פה, שזה ממש כתוב. מחבר אותנו, מסב תשומת ליבנו, כשאנחנו כבר בפרק מתקדם יותר, שאולי סוגיית החידוש והיעדר איננה עניין מהלך פיזיקלי בכלל, אלא הרבה יותר קרוב אלינו ממה שאנחנו, הרבה יותר קרוב אלינו דווקא, ולא מטאפיזי כל כך רחוק. באיזה מובן קרוב אלינו? אני חוזר, אתה דווקא קרס קסאי, אתה יכול להבין מה אני אומר. קשה כבר להתרכז במה. אז אני חושב, והוא מפנה פה לקרס קסאי, אם אני לא טועה אפילו. אגב, זה סימן שקרס קסאי התייחס לזה, נכון? מתי זה היה שאמרתי לכם ששוורץ מפנה אותנו לקרס קסאי? מתישהו? משום שזה די מתבקש, לא, ברגעים מסוימים שיצרנו בהם, בפרק י"ב. אני אמרתי לכם, תראו טוב טוב. אמרנו את זה שוב, שבעצם הנה, וולפסון קרסקס שרה 16, עמוד 294. איפה אתה? בפרק י"ב? 294. עמוד 294? כן, בפרק י"ב. יפה. מה שמעניין אותי לראות איפה אתה רואה אצלו שהוא אומר שהסיפור התנכי הוא אלגוריה, שהבריאה התנכית היא אלגוריה. הוא יגיד את זה עוד בפרק קפה. לא מצאתי את זה. בפרק קפה. ספרק 25. זה לא היה כאן. לא הגענו לזה. אבל זה כבר נרמז פה, זה ברור. הוא רק אומר איפה... הוא יטפל בבעיה הזאת. הוא אמר כפי שהובהר לך שנעיין בדברים ביסודיים. לא, הוא יברר אותם בפרק קפה, תאמין לי, נגיע לזה. אבל זה לא הבעיה, זה פשט. אני לוקח אתכם עכשיו לסוגיה קשה ובא נסיים. לא, אבל... בשאלה הזאת. הוא מתמודד עם הפשט, אבל הוא חייב להתמודד עם הפשט. ברור שהוא חייב להתמודד עם הפשט. התשובה שלו תהיה די פשוטה, וספינוזה תקף אותו על זה, שהוא אומר, זה לא משנה איך קוראים את המקרא, אפשר לקרוא גם ככה וגם ככה, קדמות, חדוש, מי שירצה יוכל למצוא במקרא גם וגם. זה פרק אפה, בסדר? אבל עכשיו לעניין העמוק, עם השאלה הזאת נסיים. את שאלת, אז מה זה? זה לא פיזיקלי. זה לא שהוא יצר את החומר חמישי ועשה קסם ונוצר, קודם לא היה, עכשיו יש חומר. מתוך היעדר המוסר. זה הוא אמר לנו שזה כבר לא היה. זה לא הכוונה. ואני מחזיר אתכם לדיון שרמב"ם משתמש במילים של עצמו בפרקים זין עד י' ב'. והוא מדבר על שכלים נבדלים. והוא מבהיר לנו שיש מערכת שמייצרת מהיעדר לחידוש. המערכת הזאת היא פה. היא האופן שבו אנחנו עושים את הדברים. מערכת הכרתית. היא הכרתית. אפשר להגיד. זה קרסקס להגיד הכרתית. רמב"ם לדעתי עוד לא בדיוק אמר הכרתית. אבל היא מערכת, נקרא לה קרובה אלינו יותר ממה שאנחנו, קרובה יותר מאשר רחוקה. אלגורית. קרובה יותר מאשר רחוקה. הרבה יותר קרובה אלינו. נשאיר את הדברים ככה, אני חושב שזה מאוד... שהדברים מתחילים להתחבר, את מבינה פתאום? מי זה? אני כבר... הברקים, לאט לאט ברקים צריכים פה, ברקים צריכים מדי פעם להבריק. אני מרגיש שאני הסטארטר, עוד לא התחיל לעניין. הברקים פה צריכים להבריק מדי פעם. הרעיון של החידוש, מה שנקרא, לא מעבר לימי ולא בשמיים ולא מעבר... לא בשמיימי. ולמור מי יעברנו ויביאנה אלינו, פרק למד בספר דברים. כי קרוב אליך הדבר. כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבך לעשותו. אני ממליץ בחום לקחת את המוטיב הזה ולקרוא את הפרקים ז' עד י' ב', כשהם ההקדמה המתחייבת לפי רמב"ם, כדי להבין את החידוש. הוא הבטיח לנו שזה מה שצריך לעשות. זה מה שאני מציע לעשות. לא לוותר. לאט לאט יהיו פרקים נוספים. להתראות לחזקים שצפו.